אז על זה היה ויכוח גדול ב-2014, אני הייתי אז משקיף בקבינט, ונתניהו נותן הוראה לצה"ל להציג אופציה של השתלטות על עזה. עכשיו אני מזכיר לך שאז החמאס לא היה כל כך חזק, אז היו להם איזה 9,000 או 10,000 לוחמים, גם לא היה להם את כל המנהרות, את כל כלי הנשק, ומגיע אותו לילה מפורסם, כי המצגת הזאת הודלפה, ומגיע צה"ל וכל מערכת הביטחון, בוגי יעלון שר ביטחון, גנץ רמטכ"ל, אייזנקוט נדמה לי כבר סגן רמטכ"ל, ומציגים את המצגת. והמצגת הזאת היא כל כך מבהילה, הם מזהירים לא להיכנס לעזה, וזה הנימוק הכי מעניין. עדיף שהחמאס יהיה בעזה, כי אם נכריע אותו אז יהיו כל מיני ארגוני טרור קטנים, נקודתיים, ולא יהיה לנו עם מי לשחק את משחק ההרתעה. אחת הבעיות המרכזיות של חברי כנסת, זה שאם לא מוצאים אותם מהאולם, מהדיון, מהוועדה, אז לא שומעים עליהם, לא מקבלים תקשורת, ואז בכנסת הבאה הם כבר לא נמצאים. בשביל להבין איך חבר כנסת שהוא פילוסוף יכול להגיע לקדמת הבמה, וגם להיות שר יום אחד, הבאנו את דוקטור יובל שטייניץ, שלום. שלום וברכה. כתבת את הספר הזה, הקומדיה הממשלתית, זה המפגש השלישי שלנו, היה לנו שיחה קודמת על קרל פופר, בהכשרתך כפילוסוף, ועל הקרב על הגז, שזה ספר קודם שכתבת. באמת אחד הספרים הכי מעניינים על פוליטיקה שקראתי אי פעם, אולי הכי מעניין. איך באמת מגיעים מלהיות חבר כנסת שלא מוצא מוועדות, ליושב ראש ועדה יום אחד ומתקדמים? זה באמת כמעט בלתי אפשרי. אני רוצה להגיד לך שאתה מסתכל על אנשי אקדמיה בכנסת, הם רובם נפלטים, הם הגיעו המון דוקטורים, פרופסורים, אני לא מדבר רק על אנשים בעלי תואר דוקטור, אלא כאלה שבאו באמת מהמחקר האקדמי, מהאוניברסיטאות, מהכתיבה האקדמית. אתה רואה שבדרך כלל זה מחזיק מעמד קדנציה אחת או שתיים, או חצי. גם לא כותבים עליהם, לא משדרים אותם. כן, ברוורמן היה 2 קדנציות, נעמי חזן 2 קדנציות, שלמה בן עמי 1.5 קדנציה נדמה לי, איציק בן ישראל 0.5 קדנציה, וכך הלאה והלאה. ואני באמת מקרה מיוחד של לא סתם דוקטור, אלא לפילוסופיה, שזה הכי תיאורטי והכי אקדמי שאפשר. כן. באמת הצלחתי לשרוד... אני לא זוכר כמה, 7-8 קדנציות, וגם להגיע לתפקידים בכירים זה... אבל איך? כאילו, זה באמת היוצא מן הכלל. דיברת עם ניצן חן מהערוץ הראשון, ואמרת לו, למה אתם אף פעם לא מזמינים אותי לרעיונות? אז הוא אומר לך, לא מוצאים אותך מהוועדות, אתה לא עושה סנסציות, נכון, אתה לא מתבטא בבוטות. בהתחלה, באמת, הפרק הראשון בספר, דרך אגב, אני חייב להגיד על הספר, כאילו, זה ספר שמתאר בעצם... את ה-25 שנים האחרונות, מתחילת שנות ה-2000, את כל המשברים, הרפורמות, הסוגיות המרכזיות, הביטחוניות, הכלכליות, המדיניות במדינת ישראל, מנקודת מבטי ופעולתי, אבל הוא מאוד שונה מכל הספרים האחרים בשני מובנים, וזה קשור לשני הגורמים שהשפיעו עליי בכתיבת הספר. מה חוש ההומור ו... אחד, אני אתחיל דווקא מהצד הרציני. אחד זה הנרי קיסינג'ר. אני קראתי את רוב הספרים של הנרי קיסינג'ר, וכמו אחרים הוא מתאר את המאורעות שהיו בתקופתו, אבל כשאתה קורא את הנרי קיסינג'ר, אתה חש ברובד האקדמי, הרי הוא הגיע מהרווארד, היה פרופסור למדע המדינה, אתה רואה את העומק, הוא מתאר את זה, את הדברים, את השיקולים, עם עומק אקדמי והיסטורי, שאין בספרים אחרים. אז החלטתי שמה שקיסינג'ר יכול לעשות בארצות הברית, אני יכול לתאר את הדברים עם איזשהו רובד פילוסופי, אקדמי, גם בישראל. והגורם השני שהשפיע עליי הוא בדיוק לצד הנגדי. הסדרה האהובה עליי היא Yes Minister ו-Yes Prime Minister, כן אדוני השר, הסדרה הבריטית הנהדרת. או הגרסה הישראלית פולישוק. לא, פולישוק, אין מה להשוות. אין כמו Yes Minister ו-Yes Prime Minister. ואיך שהתחלתי לכתוב את הספר, התחלתי עוד לפני שעזבתי, אבל שכבר החלטתי שאני מסיים, אחרי 23, כמעט 24 שנים, פתאום כל המהומות והריבים והוויכוחים וההתנגשויות שאתה בתוכם ואתה מאוד סוער וכועס ונאבק, פתאום שאתה יושב נשען אחורה בקורסה ומסתכל על זה פתאום בפרספקטיבה. פתאום אתה רואה את הצד הקומי, ההומוריסטי. אבל איך אתה זוכר? אז החלטתי לנסות לשלב גם את הרצינות האקדמית, מצד אחד, של אופן תיאור המאורעות, השיקולים, הוויכוחים, הגישות השונות, וגם מצד שני, להכניס את הפן הקומי ההומוריסטי, ודרך אגב, המחמאה שאני הכי אוהב שאני מקבל על הספר,
זה אנשים שאמרו לי שהם התפוצצו מצחוק או צחקו בכל רם במהלך קריאת הספר. כן, טוב, זה גם ביחד עם אגרופים בבטן שאתה מקבל, כל מיני מאמרים שכתבת, במיוחד זה משנת 98. כן. המאמר שנקרא, אתה בטח זוכר את השם... כאשר הצבא הפלסטיני יפלוש. אני אדבר על זה לקראת הסוף, אבל איך אתה זוכר את כל האירועים שם? איך... מה, הכל מהראש? כן. אני לא זוכר את הכל. שיחה עם ניצן חן, במזנון הכנסת, בשנת... אבל דברים שאני זוכר, אני ממש זוכר טוב, ויזואלית. כלומר, אני זוכר אפילו איפה דיברנו, או נגיד אם ניגשתי לשרון, לחפש אותו, והוא אכל צהריים מה הוא אכל? אכל שניצלים. אז אני זוכר איפה הוא ישב בשולחן, ואיך אני ניגש אליו, ואיפה אני עומד. וחוץ מזה, ליתר ביטחון, תראה את זה בתודות בסוף הספר, אני שוחחתי, או בפגישות אישיות או טלפונית, עם בערך 100 מהאישים, שהם ביחסים טובים או סבירים איתי, כדי לוודא שאני גם זוכר נכון, ואני יכול להגיד לך, שלא הייתה לי טעות משמעותית אחת. וכל האנשים, למשל, אם אני מדבר פה על שיחה שהייתה לי עם עמית סגל, או עם בן כספית, או עם... ואני מתקשר אליהם, כן, לברר, אז הם זוכרים את זה, אין ויכוח על הפרטים המהותיים. טוב, אז בוא נתאר את ההתקדמות שלך, ויחד איתה אפשר להגיד, חלק מהמחלות בפוליטיקה הישראלית שמלוות אותנו עד היום. אתה מתחיל בלתאר, אתה חבר ועדת חוץ וביטחון, אחר כך אתה איכשהו מגיע להיות חבר ועדת המשנה לא זוכר את השם, לתפיסת הביטחון. יושב ראש ועדת המשנה. נכון, יושב ראש, ושם אתה מתחיל איזה עימות קטן עם הרמטכ"ל, אתה בסוף רוצה לפקח עליו, זה התפקיד שלך, הוא מגיע לוועדה, לא מגיע, שולח, שליח, לא שולח, אין בישראל סמכויות כמובן לצו הבאה, בוא, תגיע ביום זה וזה, ואם לא, אז יש סנקציות, והוא מצפצף עליכם, לא בדיוק רוצה להגיע לוועדה. כן, זה דרך אגב, התקרית הראשונה, שמתוארת בספר, לא הייתה דווקא עליו, אלא למפקד חיל הים, שהוא מנע את הגעתו לוועדת המשנה. כן, הוא קבע ישיבה מקבילה. כן, בישראל זה מותר. אז קודם כל, אתה מציין נכון, הייתי אומר שבין שליש למחצית הספר עוסק בדרך כזו או אחרת, בפרובלמטיקה של יחסי צבא, מדינה, מערכת הביטחון, חוסר הנכונות של מערכת הביטחון לקבל ביקורת מבחוץ, אפילו לא מהממשלה, מהקבינט או מוועדת חוץ וביטחון של הכנסת. ובאמת, זה לדעתי כשל מרכזי במדינת ישראל, העניין של האטימות של מערכת הביטחון לביקורת, שדרך אגב מתודלקת גם על ידי התקשורת. בכל ויכוח ועימות בין לובשי המדים, או ראשי מערכת הביטחון, השירותים החשאיים לבין הכנסת או הממשלה, התקשורת תומכת אוטומטית בלובשי המדים, ולא מטילה ספק ביכולות שלהם, בעמדות שלהם, אלא אם כן קורית קטסטרופה. אחרי קטסטרופה, לפרק זמן מסוים, התקשורת מוכנה גם להטיל ספק באנשים שמובילים את מערכת הביטחון, אבל זה בדרך כלל זמני. ואני באמת, לדעתי, זה קושי מהותי בהתנהלות המדינית-ביטחונית של מדינת ישראל. אני כראש ועדת חוץ וביטחון, כלומר, בהתחלה כיו"ר ועדת משנה, כחבר כנסת חדש, שנה בכנסת, כולה, שנה וחצי, אני מזמין את מפקד חיל הים לדיון על מצבו ועתידו של חיל הים. ואתה סך הכל בעד חיל הים. ואני מאוד בעד חיל הים, אני חושב שחיל הים הישראלי מוזנח, והוא רוצה להגיע. עד היום מוזנח. עד היום מוזנח, כן, הממד הימי הוא הממד האבוד בביטחון ישראל. חיל הים שלנו הוא בעיקר הגנתי, הוא נועד להגן על הנמלים, על נתיבי שייט, על אסדות הגז, הוא לא התקפי, בניגוד לחיל אוויר שהוא גם הגנתי, הוא מגן גם על שמי המדינה, בפני מטוסים, בפני טילים, אבל הוא גם התקפי, הוא גם תוקף בצד השני. אצלנו חיל הים הוא יותר חיל ים להתמודדות בים, לא להתמודדות ים יבשה. ואני מזמין לפקד חיל הים, האלוף ידידי היערי, ולתדמתי יום, וזו הישיבה הראשונה שלי כיו"ר של ועדת משנה, אני מתרגש. להפתעתי, יום לפני הישיבה מודיעים לי מהוועדה, שהודיעו שהוא לא יוכל להגיע, כי הרמטכ"ל זימן אותו לאותה שעה. אני אומר, מה, פרצה מלחמה? אומרים לי, לא. אמרתי, הצי המצרי או הצי הסורי הגיעו לחופי נתניה, נצפו מול חופי נתניה, לא, אז אני אומר, אז למה שנבטל? אנחנו הריבון, אנחנו הכנסת, אנחנו מפקחים עליהם, שהם ידחו את הישיבה או את הפגישה שלהם בשעה, שעתיים.
מתחיל משא ומתן עם לשכת הרמטכ"ל מופז, ובסוף היום מודיעים לי אין מה לעשות. רגע, בוא נצטט. ואז אין מה לעשות, ואתה בתגובה כותב מכתב חריף, וזה לשונו. זו הפעם הראשונה, והאחרונה שאתה... לרמטכ"ל, כן. אתה כותב מכתב לרמטכ"ל, מכתב נזיפה. זו הפעם הראשונה והאחרונה שאתה נוטה לעצמך את הסמכות לבטל דיון בוועדת המשנה לתפיסת הביטחון של הכנסת, מבלי לקבל את הסכמתי. במידה שתתעקש להמשיך להפגין זלזול בכללי המשחק הדמוקרטיים, הקובעים חד משמעית את עליונותו של הפרלמנט על הצבא, לא אהסס לנקוט בצעדים על מנת לקרוא אותך לסדר, כולל עתירה לבג"ץ. נכון. היי, בטח אתם זוכרים את הפרסומת שעשינו לבטר, ועשינו גם סקר בקבוצה טלגרם של על המשמעות, והרבה מכם אמרו בסקר הזה שאין להם כוח לזה. אבל זה כל הקטע. בטר לא צריכים שיהיה לכם כוח אליהם. אתה בא ומקבל הצעת מחיר לביטוח חדש, ופשוט מממש אותו בלחיצת כפתור, בשיחת טלפון, בלי כל הכאב ראש. בטר דואגים לכאב ראש שלכם. אז מה אכפת לכם? פשוט לוחץ על הלינק למטה, לקבל עם שיחת טלפון, לדבר, לתת את ההרשאות המתאימות למה שצריך, ולקבל הצעת מחיר יותר זולה, ולבטל גם ביטוחים שכבר עבר זמנם. אז לא צריך בשביל זה את הפניות או את הסבלנות, כי בטר חוסכים לכם את כל זה. הם דואגים להכל, הם לוקחים כסף רק אם הם הצליחו לחסוך לכם כסף, ואתם רק לוחצים על הכפתור למטה, מתאמים שיחת טלפון, וחוץ מזה לא עושים כלום. אז יאללה, תתחילו לחסוך. אני מחבר את המכתב הזה, כי זה באמת מרתיח אותי, אני אומר לעצמי, בקונגרס, בסנאט האמריקאי, זה לא היה קורה. זה גם אסור על פי חוק, ויש אפשרות להביא אותו באזיקים. נכון. בארצות הברית זה לא היה קורה, ואז אחד האנשים שאני מאוד מעריך, אדם חכם, דן מרידור היה אז יו"ר הוועדה, הוא כבר היה שר אוצר לשעבר ושר משפטים לשעבר, והפעם הוא היה יו"ר הוועדה, דן מרידור קוראים לי לחדרו, בשיחת נזיפה. כן, ואני רואה אותו מחזיק את המכתב שלי, ובפנים חברות, והוא אומר לי, אתה לא יכול לשלוח את המכתב הזה לרמטכ"ל. מה, אתה רוצה לסבך אותנו בעימות עם צה"ל? אני אומר לו, לא רק שאני יכול, אני גם חייב. ואני אומר לו, אלן, כן, יכול להיות שראוי שאתה תשלח את המכתב הזה. אתה יודע, יש לך יותר משקל, אתה ותיק יותר, אתה היית שר, ייקחו את זה יותר. אסור לאפשר לרמטכ"ל לזלזל בוועדת חוץ וביטחון. ואז דן מסביר לי את האמת הערומה, שאנחנו מהלכים על קליפות ביצים, כי אין לנו שום סמכויות. ובניגוד לוועדת כספים, שהאוצר צריך אותה כל שני וחמישי, לאשר תקנות, להוריד מיסים, להעביר כספים, מסעיף א' לסעיף ב' בתקציב, צה"ל בעצם לא צריך את ועדת חוץ וביטחון, ולכן הוא יכול לזלזל בה. ואני לא מוכן להשלים עם זה, אני מתעקש לשלוח את המכתב, ואז מגיע כמה שבועות אחר כך, הרמטכ"ל מופז לוועדת חוץ וביטחון. כל הפמליה. מגיע כמו רמטכ"ל, מימינו ומשמאלו, משני צידיו, הולכים אלופים. הבטחה גם. ותתי אלופים, וכן, וזה נראה כמו איזה, אני אומר בהומור בספר, שהפמליה שלו נראתה כך, אני רואה אותו במסדרון, גם אני הולך לוועדה. צועדים בסך, ברחבת קומת הוועדות של הכנסת. זאת אומרת, אפילו יוליוס קיסר או נפוליאון בונפרטה לא היו מתביישים בפמליה כזו. ואז בתחילת הישיבה, הוא רואה אותי, אני חדש בוועדה, זו פעם ראשונה שאני פוגש אותו. לפחות הוא מזהה אותך בפנים. כן, להפתעתי הוא מזהה אותי, ואומר, אתה דוקטור שטייניץ, נכון? אז אני רוצה לברך אותך על הכניסה שלך לוועדה. ואז כאילו, ברור שהוא עושה קצת הצגה, הוא כאילו מעלה מנאו, והוא אומר, אתה גם שלחת לנו איזה מכתב, נכון? באיזשהו נושא. ואז אחד הקצינים מאחוריו, לוחש לו באוזן, ואומר, משהו לגבי ביטול ההתייצבות של מפקד חיל הים בוועדה שלכם. אז אני לא יכול לפרוס את זה כאן, בהזדמנות אני אסביר לך למה זה הכרחי, אבל תדע לך שאנחנו מאוד מכבדים את הוועדה, כולל את ועדות המשנה, ואנחנו נשתדל שזה לא יחזור על עצמו. ואז בסוף הדיון מגיע אליי דן מרידור, שוב, בן אדם שאני מאוד מעריך, ופתאום אתה רואה אותו כאילו ירדה לו אבן מעל ליבו. כזה. כן. והוא אומר לי, בהנחת רווחה, דווקא עבר בשלום. ואני יוצא מחדר, מה? בכנסת, יו"ר הוועדה, הוא אומר דווקא עבר בשלום. הרמטכ"ל היה צריך להיות זה שיוצא ואומר דווקא הדיון עבר בשלום, לא נזפו בי.
מה זה דווקא עבר בשלום? הרמטכ"ל לא הכריז על סנקציות על הכנסת, לא הקיף את הכנסת בטנקים. ואז אני נשבע לעצמי, באותו רגע, שאם יום אחד אני אשודרג ויהפוך ליו"ר הוועדה, אצלי מי שיגידו דווקא עבר בשלום, זה ראשי זרועות הביטחון, ולא אני וחברי הכנסת. וכך היה, שמוניתי שנה וחצי אחר כך ליו"ר הוועדה, ב-2003, זה התחיל במלחמת עולם שנמשכה בערך שנה, ואחרי שנה כולם הבינו במערכת הביטחון, שוועדת חוץ וביטחון הפסיקה להיות חותמת גומי או בית לורדים, והיא חוקרת והיא בודקת והיא מאתגרת, וצריך לכבד את זה. גם לי אבל לשנות את הסמכויות. זאת אומרת, עד היום הסמכויות נשארו די דומות למה שהם היו פעם, בתקופתך, גם כחבר כנסת צעיר וגם כאחר כך שר. לא שיניתם שום דבר במסגרת המוסדית. אני לא מדויק. אני אגיד רגע למה אני אומר, אני יודע שאני אומר דברים לא, אני אומר, הכללים לא השתנו באופן משמעותי. ואני אומר, אני לא הייתי רוצה שכל הפיקוח יהיה תלוי בזה שמגיעים אנשים מאוד מיוחדים אולי כמוך, ומאתגרים את המערכת, ויודעים גם לכתוב במערכות, וגם לכתוב בקומנטרי, וגם לכתוב בארץ, וגם לכתוב בניו יורק טיימס, וגם, אתה יודע גם לכתוב, וגם להופיע בתקשורת, וגם זה, אז אתה יכול לפקח אפקטיבית. אני הייתי רוצה שגם חבר כנסת בינוני, יהיה לו את הכלים לאתגר את המערכת. קודם כל, בלי להתייחס אליי, למרות שצניעות זה לא הצד החזק שלי, מי שיקרא את הספר יראה שאני... אתה כותב היטב, זה לא ניתן להתעלם מזה, הנתונים מדברים. אז קודם כל, תמיד האלמנט האנושי של מי בראש הוועדה, או מי השר, או מי הרמטכ"ל, או מי ראש המוסד, זה תמיד משחק ומדבר. שנית, אני מסכים איתך, לוועדות הכנסת בכלל ולוועדת חוץ וביטחון במיוחד, צריך להקנות סמכויות הרבה יותר תקיפות. אני עשיתי משהו חלקי בעניין, אחרי ההתנגשות הזאת עם הרמטכ"ל ועם שר הביטחון ועם כל הממסד הביטחוני, בתקופתי אני העברתי תקנון מחייב לוועדת חוץ וביטחון, שבו יש כללים, עם סנקציות? לא עם סנקציות, אבל כאילו התקנון הזה התקבל, אפילו התייחסו אליו בהמשך כמסמך משפטי, שהיו ויכוחים בין הוועדה לבין ראש ממשלה או רמטכ"ל, אם הם צריכים לבוא או לא, מי צריך לבוא, תוך כמה זמן צריך לבוא, פתחו את התקנון, והתייחסו אליו, המשפטנים משני הצדדים התייחסו לזה כתקנון מחייב. אני לא יודע בדיוק מה המצב היום, אבל אני יכול להגיד לך שבאמת, אני גאה, שבתקופתי, שמעתי את זה אחר כך מבחירים, בצה"ל, באותה תקופה, במוסד, בשב"כ, בתקופתי, היה חשש מסוים והייתה יראת כבוד בפני ועדת חוץ וביטחון. הבינו שזה לא פיקניק, התכוננו טוב טוב להופעות, לא באו וזרקו כדרך אגב פרטי. או מצגות, או קצינים לא מספיק בכירים. כן, כן, בתקופתי, וזה... ירקתי דם, היו עימותים על הדברים האלה, אבל אחרי שנה הצלחתי למצב את הוועדה מחדש, עד כדי כך שיוסי שריד, שבחיים לא תשמע ממנו מילה טובה על אדם חי, כן, יוסי שריד ז"ל, ובטח לא על ליכודניק חי, ובטח לא על יובל שטייניץ, פתח ביום אחד בוועדה, ואמר אני רוצה להצהיר הצהרה, אני מוריד את הכובע שאין לי, בפני היושב ראש, סוף סוף, מה שלא קרה פה 40-50 שנה, סוף סוף יש ועדת חוץ וביטחון אמיתית, אפקטיבית, לא בית לורדים, אלא ועדה נושכת, מבקרת, מאתגרת את מערכת הביטחון, ואחר כך הוא אפילו אמר את זה ביומן הצהריים ברדיו. יש פה קטע נהדר שאתה מדבר עם דגן, מאיר דגן, שהיה ראש המוסד, כן, ואני אקריא פה חלק מהקטע, הוא אומר, יש לי פטור מראש הממשלה, אני לא אמור להגיע לוועדה. למליאת הוועדה. אני מגיע רק לוועדת משנה, לעניינים סודיים, לענייני מודיעין, לא זה. ואז אתה מתחיל לעשות לו איזו חקירה פילוסופית. אתה אומר לו, האם תסכים עם מי שכמו שראש הממשלה הוא המפקד העליון שלך, מדרך הטבע שהוא גם המפקד העליון של עצמו, או שמא יש לו לדעתך מישהו מעליו שנותן לו הוראות ופקודות. זה ממש מזכיר את אפלטון כזה. כן, מזכיר סוקרטס, כן.
ואז דגן עונה גם באותה לשון כמובן, נראה לי שזה קצת ציורי, זה לא בדיוק מילה במילה. זה די בדיוק היה... לא, אבל זה סגנון של הדיאלוגים של אפלטון. כן. מוסכם עליי שראש הממשלה עומד בראש הפירמידה, ואין מעליו איש, ומכאן יוצא שהוא גם המפקד העליון של עצמו, השיב דגן. והעובדה שהוא המפקד העליון של עצמו, המשכתי, מאפשרת לו לדעתך לפתור את עצמו מלהופיע בפני מליאת ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, ואז תמשיך, ואז הוא מודה שיש מישהו מעל ראש הממשלה, וזה הפיקוח הפרלמנטרי. כן, ראש הממשלה, אני הסברתי לדגן, בצורה של דיאלוג סוקרטי, הגענו שנינו, הבאתי אותו למסקנה, שראש הממשלה יכול לתת לו פקודות, אבל לא יכול לתת לו פקודה לא להופיע בפני ועדת חוץ וביטחון, אם היושב ראש מזמן אותו. כי הוא לא יכול לתת אפילו פטור כזה או פקודה כזאת לעצמו. ודגן, צריך להגיד, העריך את זה. קיבל את זה בהבנה, אמר, אוקיי, הבנתי, זה מה שקורה ששמים פילוסוף כיור הוועדה, אני אתייצב בשבוע הבא כמו שהזמנת אותי. ואחד הצעדים הראשונים אולי שאתה ככה עושה גם בתור חבר ועדה ואחר כך גם בתור יושב ראש, זה מנסה לחזק את חיל הים. בואו נדבר יותר על הלורה, הטיל הזה שהנעת ונקבר ועד היום, נכון? אין טילי לורה על ספינות. אני לא יכול להיכנס כל כך למה יש היום ומה לא, כי דווקא בגלל שאני שוב בסוד העניינים, כיושב ראש רפאל, אבל אני אגיד כללית, הלורה הוא רק דוגמה שאני פה מציג. הרעיון שלי היה להקנות לחיל הים יכולת התקפית לתוך היבשה, ים יבשה, כמו שחיל אוויר יכול לתקוף בשדה הקרב, או בעומק לבנון, או בעומק סוריה, ככה נאפשר גם לספינות של חיל הים. במקום לשלוח מטוסים לחודיינה, נשלח אונייה של חיל הים. כן, ותוכל לתקוף מרחוק, בטווחים של מאות קילומטרים. והדבר הזה נדרש כי מדינת ישראל היא מדינה בלי עומק אסטרטגי. הגבולות שלנו מאוד צרים, המדינה מאוד צרה וכמעט בלתי אפשריים. כל שדות התעופה שלנו, של חיל אוויר, שהוא חיל אוויר מצוין, כן, ועוצמתי ומתקדם מאוד, אולי הכי מתקדם בעולם טכנולוגית. אבל כל היכולות של חיל אוויר מצויים במספר מוגבל של שדות תעופה, שכולם מאוימים על ידי טילים ורקטות. מעזה ומלבנון ומסוריה, כן, אז עוד סוריה הייתה כוח צבאי משמעותי, וגם כולם מאוימים על ידי אפשרות של פריצת כוחות גרילה, פלסטינים או לבנונים, שאחרי 10-20 קילומטר הם כבר בחצרים ובנבטים או בתל נוף או בשדה התעופה רמון או בשדה התעופה מהגדה, בשדה התעופה רמת דוד. ולכן חשבתי שצריך לייצר מקור אש אלטרנטיבי, שבמידה של שיתוק זמני, חלקי, בבסיסי חיל אוויר, מזג אוויר שלא מאפשר למטוסים לפעול. בכל מקרה כזה, נוכל להמטיר אש מהים לעומק סוריה, אפילו למערב עיראק, לטווחים כאלה, באמצעות אלפי טילים, זולים ומדויקים, לטווחים של עד ככה 500, 600, 700 קילומטר, שיוצבו על הספינות. וכך ניצור לעצמנו עומק אסטרטגי. כי ספינה בים, אי אפשר לפגוע בה בקלות בטילים, כי היא כל הזמן בתנועה, ואי אפשר לשלוח אליה כוחות גרילה במתקפת פתע, כמו שהיה ב7 לאוקטובר, שחשבו גם להיכנס לחלק משדות התעופה, ולא הצליחו, טעו בדרך, נכשלו, התעכבו. ולכן חשבתי שאנחנו צריכים לתת עוצמה, וגם יכולת פעולה בטווח ארוך לחיל הים. כלומר, היום אתה רואה את זה, חילות הים של ארצות הברית ובריטניה פועלים מול תימן. חיל הים הישראלי שהוא מאוד איכותי, אבל הוא קטן, ואין לו את היכולת לשהות במשך חודשים בטווחים של אלפי קילומטרים במדינת ישראל ולפעול. לוגיסטית, הוא לא בנוי לזה. כן, הוא לא מספיק גדול, הספינות לא מספיק גדולות. כמויות החימוש וההספקה שלהם לא מספיק גדולות. זה לא חיל ים שבנוי כמו חיל הים האמריקאי או הבריטי או האיטלקי, או אפילו לא הטורקי או המצרי. זה חיל ים קטנטן. חיל האוויר שלנו הוא מעצמה, חיל הים שלנו הוא מעצמונת. ובאמת זה אחד הנושאים שרציתי לקדם, כתרופה גם לאפשרות של מתקפת טרור גרילה לתוך הארץ, שתגרום לשיבוש מסוים בפעילות חיל האוויר, כמו מהסוג שראינו ב7 לאוקטובר. ואז איך אתה עושה את זה בתור חבר
כנסת, צעיר. כן, אני קודם כל מנסה לקדם את הרעיון, אני יוצר קשר עם מפקד חיל הים, האלוף ידידיה יערי, שרואה איתי עין בעין בנושא הזה, עכשיו אנחנו כבר 2. אני כותב מאמרים במערכות, מערכות זה כתב העת הרציני, האקדמי, אפשר להגיד, של מערכת הביטחון, של צה"ל מערכת הביטחון. פרסמתי מאמר במערכות שנקרא הים כעומק האסטרטגי של ישראל, ואני לוקח את ועדת המשנה שלי לתפיסת הביטחון, ועדת משנה קטנטונת עם 5 חברי כנסת, ואנחנו מתמקדים בשני נושאים. אחד, ההגנה על העורף, בפני טילים או רקטות, וגם בפני פעולות מתקפות גרילה, מלבנון או מהרשות הפלסטינית. והשני, זה ההתעצמות של חיל הים. ואנחנו מכינים דוח בעניין הזה. דוח על מצבו הנוכחי של חיל הים, ועל הצורך לשדרג את חיל הים, איך הוא צריך להיראות עוד 5 או 10 שנים. ואני, וזה אני מספר בספר, אני מחליט שאני צריך לגשת עם זה לשר הביטחון פואד, בנימין בן אליעזר, שהייתי מיודד איתו. אנחנו מדברים על שנת 2000 או 2001, זה הייתה ממשלת ברק, פואד היה שר הביטחון. לא, סליחה, זה כבר הייתה ממשלת שרון. אבל עדיין. זה 2002, זה הייתה ממשלת שרון, אבל פואד היה עדיין שר הביטחון. ואני תופס את פואד בכנסת, ואני אומר לו, תשמע, אני תופס אותו בזרועו, במליאת הכנסת. אני אומר, תשמע, אנחנו חייבים להיפגש, אתה ואני, אני צריך לדבר איתך על האסטרטגיה החדשה, על הדוח שאנחנו מציעים, אסטרטגיה ימית חדשה למדינת ישראל. אז פואד שהיה מאוד עממי ככה באופי שלו, נותן לי תפיחה אדירה על הגב, הוא אומר לי, מה, שטייניץ, מה לי ולאסטרטגיה? תשאל אותי על ג'בלאות במדבר, הוא היה מפקד סיירת שקד, תת אלוף. תשאל אותי על ג'בלאות, לא תמצא ג'בלאי יותר טוב מפואד בכל המזרח התיכון. אבל אסטרטגיה ימית, מה אני מבין בזה? אני אומר לו, פואד, אבל אני גם הייתי בגולני, אמנם רק סמל ראשון. לא תת אלוף. לא תת אלוף, אבל מותר גם לחירניקים כמונו, כן, שבאים מגולני ומסיירת שקד, לחשוב חשיבה אסטרטגית. אז הוא נותן לי מכה עם היד השנייה, על הכתף השנייה, היו לו שבר את הכתף, הוא אומר, ואני תופס את הידיים שלו, שלא ייתן לי עוד מכה, ואז הוא גורר אותי מחוץ למליאה, ואומר לי, תשמע, יש לי רעיון בשבילך, עזוב אותי, אסטרטגיה וזה, אני לא מבין בזה. קח את האסטרטגיה שלך, ולך עם זה לאריק שרון, לראש הממשלה. אני מצטט אותו עכשיו, גם בספר, האשכנזי הזה, הוא אומר לי על שרון, מה זה יענה לדבר איתך על האסטרטגיה שמאסטרטגיה? טוב, קיבלתי פטור משר הביטחון, הוא לא יעלב שעקפתי אותו, אני ישר הולך לחפש את שרון, אומרים לי שראו אותו במזנון הח"כים. אני ניגש אליו. ורגע, בוא נגיד, אתה איש של נתניהו. נכון. צבוע. זה לא שאתה איש של שרון. כן, אני לא מחנה שרון, ולא מקורב אליו במיוחד, למרות שאחר כך שהתמניתי ליו"ר ועדת חוץ וביטחון, היה בינינו שיתוף פעולה סך הכל טוב מאוד, להוציא מריבה אחת גדולה. ואני הולך לשרון, ושרון מאוד אהב לאכול, הוא יושב במזנון וגורף קציצות ואורז לפה שלו, זה לא הזמן הטוב להפריע לו, אבל אני בא בהתלהבות, אני כותב דוח על חיל הים, אני הולך לשנות את האסטרטגיה של מדינת ישראל, להוסיף נדבך חדש. אני בא לאריק ואני אומר לו, ראש הממשלה, אני מבקש להיפגש איתך בקרוב, כי אני רוצה להציג לך את האסטרטגיה החדשה שאנחנו מציעים בוועדת המשנה לחיל הים. אז הוא אומר לי, המזכיר הצבאי כבר ידבר איתך, הפה שלו היה מלא אוכל. ואני חושב שהוא רוצה לנפנף אותי, כן? מה, אני מטריד אותו ומפריע לו באוכל. אחרי שעה, המזכיר הצבאי מתקשר אליי. הוא אומר לי, תשמע, מה כבר אמרת לראש הממשלה שרון? הוא התלהב כל כך שהוא הורה לפנות זמן בשבוע הבא, ולפנות 2 שעות בסדר היום שלו, ולהזמין אותך ואת כל מי שתרצה להביא איתך, כדי לדבר איתו על אסטרטגיה. זה אירוע. אני אומר, וואו, שר אני מתקשר למפקד חיל הים, ידידיה יערי, האלוף יערי, ולמנהל מל"ם, מל"ם זה מפעל הטילים של תעשייה אווירית, אלה שעושים גם את החץ, רמתי, כי כבר ראיתי איתו בקשר על הרעיון של פיתוח טילים שיתאימו לשיגור מהים לעומק היבשה, טיל שנקרא לורה, ואני אומר להם, אנחנו מוזמנים לראש הממשלה,
שבוע הבא יום שלישי בלילה, ומחרתיים מתכנסים אצלי בשביל להתכונן. ואז אנחנו מגיעים לשרון, בלילה, הוא יושב עם קפלינסקי, מציגים לו את התזה שלנו, הרעיון שלנו הוא לקנות 4 ספינות גדולות, 10,000 או 12,000 טון, גדולות פי כמה מספינות הסער 5, ואפילו מספינות הסער 6. לא ספינות מלחמה. כן, ספינות אזרחיות, שהן יחסית זולות, להפוך אותן לספינות צבאיות, לשים עליהם אמצעי הגנה, רדארים, לצבוע אותם, להפוך אותם לספינות של חיל הים, ועל כל ספינה כזאת להציב 1,200 טילי לורה. זה המון. כן, שהטווח שלהם יהיה 500-600 קילומטרים. גם כל טיל למטרה אחרת. ברור. 1,200 מטרות אפשר לתקוף ברגע. כן, ברגע, מספינה זה לא ברגע, כי לוקח זמן לשגר את הטילים. כן, לא ל5, לשגר. לא את כולם, אתה יכול לשים בת אחת על הסיפון, למשל. כן, למלא את הכוורות וזה. כן, אבל זה מהר מאוד. 4 ספינות כאלה, זה 4,000 טילים, אולי 5,000, ותהיה עוצמת אש אדירה, במקרה שחיל אוויר ישובש, לא יוכל לפעול בגלל נ"מ מתקדם, או מתקפת טילים על הבסיסים שלו, יהיה מקור אחר של אש. או במקביל. חיל אוויר תוקף עכשיו במקום, צריך לתקוף בעוד מקום. נכון. היתרון דרך אגב, גם של טילים כאלה, שסוגרים מעגל הרבה יותר מהר. כלומר, חיל אוויר, אם יש פתאום נניח, רואים תגבורת בשעת מלחמה, תגבורת איראנית נוחתת בשדה תעופה עורפי בסוריה. לחיל אוויר ייקח, אם זה נוהל מלחמה מהיר, ייקח שעה, שעתיים לארגן לתדרך את הטייסים, לחמש את המטוסים בהתאם, לקבוע נתיבים, איך לטפל בנ"מ בדרך ולתקוף. אבל תוך שעה, שעתיים יכול להיות שמטוס התובלה האיראני פרק הכל, והתחמושת או החיילים שהיו בו כבר מגיעים לחזית. בטיל, ברגע שיש לך נון צדיק ויש לך אירוע כזה, טיל, 3 דקות, הוא אף מספינה כזו, או גם ממסעית, תוך 3 דקות הוא נוחת ויש לך פיצוץ. כך שמבחינת סגירת מעגל, לטילים גם יש יתרונות לפעמים על מטוסים. למטוסים יש גם את היתרונות שלהם. אני חס וחלילה לא חושב שצריך לוותר על העוצמה האווירית של ישראל, היא משרתת אותנו באופן פנטסטי. לא בא לסגור את חיל האוויר. לא בא לסגור ואפילו לא לפגוע בכוחו. בקיצור, אנחנו יושבים אצל שרון, ושרון מתלהב, וזה כבר 10 בלילה, ואז הוא דופק על השולחן ואומר, זה יהיה, זה חייב להיות, ונותן הוראה לפתח את טיל הלורה, שזה באופן מיידי, ובאמת מפתחים את הטיל, והוא גם אומר, אם תצטרכו עוד כסף, תבואו אליי, לא דרך צה"ל, עזבו את צה"ל, תבואו אליי שאני אממן את זה, והוא כבר מזהיר אותנו שחיל אוויר עשוי לטרפד את זה. שאומר לך, מחתים אתכם על שוס במרכאות כפולות, כן. אל תערבו את חיל אוויר. ובאמת חיל אוויר בסוף, שהדברים עולים למעלה, חיל אוויר, עד היום זה לא התרחש, זה לא ההחלטה של שרון, שאחר כך גופתה מחדש עוד פעם על ידי אולמרט, שהוא בחן שוב את העניין, שהוא היה ראש ממשלה, ההחלטה של... איך זה טורפד? לא יודע, טורפד, לא מצאו את התקציבים, לא מצאו את זה, החליטו על סדר עדיפויות אחר, עובדה. אומרים בעצם שאנשים, נקרא לזה, הכי בכירים בצה"ל, לא רק בחיל אוויר, שעוסקים בתכנון, הם תמיד אנשי חיל אוויר, זאת אומרת, תתי אלופים של חיל אוויר מגיעים לאגפי התכנון, נכון, לאגפי התקצוב, כי הם היחידים שמתוכננים גם בתוך החיל, ומביאים את התכנון שלהם גם לכל צה"ל, אבל הם לא שוכחים מאיפה הם הגיעו. זה נכון, במידה רבה, חיל אוויר הוא באמת חיל מאוד מאוד איכותי, ברמה מאוד גבוהה, ולכן גם באמת אנשים בחיל אוויר, אנשים מאוד איכותיים, מגיעים גם למקומות אחרים בצה"ל, וטוב שכך, ראוי שכך. אבל הם לא שוכחים מאיפה הם הגיעו. אבל זה נכון, כן, הלובי של חיל אוויר הוא חזק בערך פי 1000 מזה של חיל הים. גם בחיל הים יש אנשים שבטח יודעים לתכנן, נכון, גם כן. בחיל ים אי אפשר להגיד, טוב, נו... אבל חיל הים הוא כזה קטן לעומת חיל אוויר. כן. טוב, מה קורה עם העומק האסטרטגי הימי של ישראל? חוץ מהלורה? אתה רואה מה קורה, אין עם כל הכבוד לתרומה של חיל הים, במבצעים, בלבנון או בעזה, ואפילו ספינות עם כיפת ברזל, תוצרת רפאל, אנחנו קוראים לזה כיפה ימית, הגנו על מתקנים אסטרטגיים וגם על העיר אילת, בפני טילים מתימן, שלחו סטיל עם כיפת ברזל, בהצלחה רבה, אבל חיל הים לא היה לו חלק מכריע במערכה, וגם היום אין לו. לא מול איראן ולא מול תימן, ואפילו בלבנון, החלק שלו היה יחסית שולי. סתם להגיד משהו קטן על חיל הים, בקרב הימי היחידי אי פעם בכל תולדות האנושות, שהיה קרב ימי עם טילים. קרב טרטוס, אם אני זוכר נכון, במלחמת יום כיפור, ניצחנו
כאילו, כמה, 17-0 או משהו כזה? כזה, 14-0. 14, לא, אני סתם מצאתי מספר שם מהראש. אבל ניצחנו, זאת אומרת, הפלנו, הטבענו את כל המשחטות הסוריות, ולנו לא טבעה, ואני חושב שגם לא נפגעה. לא נפגעה אף ספינה. אף ספינה. טוב, בזכות יכולות למד א' ושיבוש. והיכולות המופלאות של טילה גבריאל, שפותח ברפאל. אמנם מיוצר על ידי תעשייה אווירית, אבל פותח... אני אומר, חיל האוויר שלנו טוב, אבל חיל הים שלנו בינתיים הוא 14-0. יש לו יכולות, לפחות במסגרת התקציב, במסגרת העוניות שיש לו כיום, יש לו יכולות מדהימות. מדהימות, אבל עדיין מאוד מצומצמות. זה לא חיל... תשמע, יש פה תת השקעה במדינת ישראל בזרוע הימית, אם אני משווה את זה לא לבריטניה שהיא מדינת אי, אבל נגיד ברוב המדינות בעולם שיש להם... נגיד טורקיה אפילו. כן, טורקיה או מצרים או צרפת. ההשקעות בדרך כלל בין חיל האוויר לחיל הים הם בסדרי גודל דומים. בדרך כלל חיל האוויר קצת יותר, אבל לא הרבה יותר. חיל האוויר זה חצי מהתקציב של צה"ל. כן. וחיל הים... חיל הים הוא אולי 2-3%, אני לא יודע בדיוק כמה, גם זה בטח מסווג, אבל הוא אחוזים בודדים. אז בישראל באמת, למרות שאנחנו מדינת אי במידה מסוימת, כי אנחנו מדינה מאוד צרה. קו חוף מאוד ארוך. קו חוף מאוד ארוך, מסביב רק אויבים או מדינות שבכל... כן, אנחנו בעצם הרבה יותר מצרפת, למשל, אנחנו כמו איטליה, מדינה שבאמת החופים מקיפים אותה מכל עבר, או כמו יוון. אתה יודע מה, ניקח דוגמה מהשבוע, אני חושב, השבוע שעבר, כשיש עכשיו עימות בין הודו לבין פקיסטן, אני בטוח שגם ברפאל ככה מעורבים בדרך כזאת או אחרת בלעזור להודו, ביחסים הארוכי טווח שיש לנו איתם בתחום הביטחוני. טורקיה, בשביל להראות שהיא יחד עם פקיסטן, שלחה אונייה, או כמה אני חושב, לפקיסטן להפגנת נוכחות, להראות שהנה הם בעלי הברית של פקיסטן. אם לישראל היה חיל ים אסטרטגי, יכלה לשלוח גם להודו, להראות, הנה אנחנו עם הודו, אנחנו עוזרים לכם, אנחנו איתכם. אני חושב, אני לא יודע אם הייתי שולח. אני לא יודע אם זה היה חכם, כן. אבל יכולנו לעשות את זה. אבל הדוגמה היותר טובה זה העובדה שהתימנים סוגרים לנו את מצרי באב אל-מנדב, והצי שנמצא שם באופן קבוע ונאבק נגדם זה הצי האמריקאי והצי הבריטי ולא הצי הישראלי, כי הצי הישראלי לא בנוי לפעול באופן קבוע ובעוצמה גדולה בטווחים כאלה, של 2,000-2,500 קילומטר מהמדינה. בנושא חיל אוויר, גם בתוך תוכו יש עוד נקודה, אפשר להגיד אולי אחת מהכי בעייתיות, שאתה היית בקבינט והיית צריך לאשר, ציפו ממך לאשר כחותמת גומי, עוד רכישה של חמקנים, של אותו F-35 המפורסם של האדיר, ואתה לראשונה בתולדות המדינה הובלת מהלך שמנע רכישה של הדברים שצה"ל ביקש כחותמת גומי. זאת אומרת, חוץ מהחלטה אחת, הקבינט הוא חותמת גומי לעניין הצטיידות ולעניין רכש ולעניין כסף בעצם. הרי מה שהמילטון כותב בפדרליסט, אין לרשות השופטת לא ארנק ולא חרב, אז בעצם הארנק שמצוי בידי הממשלה או בידי הכנסת, היא פשוט אומרת, טוב, קחו את הארנק, תעשו מה שאתם רוצים עם האשראי שלנו, ותקנו את הציוד שבא לכם. כאילו, לא, כאילו מדווחים לך ומבקשים את אישורך, אבל למעשה אם זה האישור הוא כמעט אוטומטי, אז לפעמים מכניסים שינויים קלים, אבל לא היה, ככל הידוע לי, מקרה שסרבו או שהפכו בגדול בקשה של צה"ל במערכת הביטחון. המקרה היחידי זה מקרה שאני מתאר בספר, ב-2014, צה"ל רוצה לקנות עוד 33 או 34 מטוסי F-35, חמקנים, כבר קנו איזה 20, ואני נעמד על הרגליים האחוריות, אני חושב שהמטוס יש לו יתרונות, אבל יש לו גם חולשות מהותיות, הוא בכל מקרה לא מטוס שמתאים למעגל שני ושלישי, רדיוס הפעולה שלו ללא תדלוק, עומד על, לפי הפרסומים הגלויים, על 1,000 קילומטר, בשעה שה-F-15 הישנים עומדים על 1,800 קילומטר, ה-F-15 החדשים עומדים על 2,200 קילומטר, ה-F-15EX, וזה כל ההבדל. אם יש לך רדיוס פעולה של 2,200 קילומטר, אתה יכול להגיע לאיראן או לתימן, לשהות שם זמן לא מבוטל ולחזור. בלי תדלוק. ותדלוק גם מעיט אותך וחושף אותך בדרך וכו'. ואם אתה עם F-35, אתה צריך לפחות 2 תדלוקים, אם לא 3, בדרך לאיראן וחזרה.
או לתימן. מה שהופך את זה ללא אפשרי. ומה שהופך את זה להרבה פחות יעיל. לא, כי אם זה חמקן, והוא מתודלק על ידי מטוס רגיל, אז אתה כבר לא חמקן. לא רק זה, אלא שכושר הנסיעה שלו כחמקן הוא 2 טון, בשעה ש-F-16 יכול לסחוב 7 טון, כמובן בטווחים כאלה סוחבים יותר דלק, אז זה F-15 10 טון, ו-F-15 חדשים 14 טון. אז גם מבחינת הטווח וגם מבחינת האפקטיביות. 14 מול 2. כן. אז ולמטוס יש עוד חולשות, בצד היתרונות שלו כחמקן עם מחשוב מאוד מודרני, ויכולת אינטגרציה של... ואני מתווכח. ולאט לאט, הקבינט מקבל את עמדתי. העמדה שלי לא הייתה שלא לקנות עוד, אלא שלהוריד את הכמות מ-33 או 34 ל-13. ויש ויכוח קשה אם מביאים את הרמטכ"ל ואת סגן הרמטכ"ל ואת מפקד חיל האוויר ואת כל הגווריה הצבאית, ואני עומד מולם, לא בודד, כי יאיר שמיר, שהיה גם בזמנו אלוף משנה בחיל האוויר, והיה חבר אז בוועדת ההצטיידות, לא היה חבר בקבינט, אבל חבר בוועדת ההצטיידות, תמך בי מהרגע הראשון. אז אני בעזרתו של יאיר שמיר, במהלך 3 ישיבות, אני קורא לזה בספר קרב חמקנים, מצליחים לשכנע את רוב השרים ואת ראש הממשלה, שמדובר בטעות, שעדיף להוריד את המספר ל-13 ולהשאיר יותר כסף בעתיד לרכוש מטוסי F-15EX. למה בעתיד? למה לא שההוראה תהיה לקנות F-15EX? כי הפיתוח שלהם עוד לא הסתיים, בעצם הוא רק התחיל אז ב-2014. היום הוא כבר הסתיים, והיום כבר קונים טייסת כזאת. שוב, לדעתי יכלו להקדים את הקנייה בכמה שנים טובות, וכבר יכולנו להיות עם מטוסים ראשונים היום, צערי זה לא קרה. אבל אני מסתכל ואני אומר, תראו, אין לנו בעיות במעגל ראשון. מעגל ראשון יש לנו יתרון אווירי מוחלט מול סוריה, מול לבנון. כן. קשורות לחמקנות. כן. האתגר הגדול שלנו, שבו עוד לא הוכחנו את עצמנו, אבל שיכול להגיע אלינו מהר מאוד, זה איראן. אני אפילו מזכיר את תימן, יכול להיות גם תימן או מישהו אחר בטווחים ארוכים. ולכן חשוב מאוד לקנות מספר מסוים של F-35, אבל לקנות עוד טייסות של F-15, לחדש ולרענן את צי ה-F-15 שלנו. חלקו בין 40. כן, עם מטוסי F-15 חדשים, שהיכולות שלהם הם קפיצת מדרגה. סתם תדמיינו, פלאפון מלפני 40 שנה. מחשב, מה זה, 286 כאלה, הפנטיומים של פעם. שוב, ברור שצה"ל וחיל האוויר מחדשים את המחשבים ואת המערכות ניווט, אבל כשכל הברזלים הם בני 40 אז זה לא רק הברזלים. קודם כל זה מה שאמרת, אבל הוא נכון. ה-F-15 של צה"ל היום, או ה-F-16, הם עולים בכמה רמות על ה-F-15 של שנות ה-80 או שנות ה-90. כי באמת חידשו אותם, רעננו אותם, הוסיפו להם מערכות, הוסיפו להם, אם זה מחשבים או מקמים, או מערכות אביוניקה, או חימוש אוויר, וחימוש אוויר קרקע מתקדם, וכסדות, ומיליון ואחד דברים. ועדיין, ה-F-15 החדשים, הם ה-state of the art. ואני חושב שאנחנו צריכים להתכונן לאימות בטווחים ארוכים, כמי שבאמת היום מגיע אלינו. כן, אפילו מה-24 שעות האחרונות מסופר שמישהו תקף בחודיידה, מישהו תקף בתימן, אולי ישראל, אולי לא, אני לא יודע אם לקחו אחריות. לקחו אחריות, הודיעו רשמית, כבר אתמול, לפנות ערב. עם ה-EX היה אפשר לתקוף טוב יותר, אבל אני חושב הסוגיה הכללית פה שאנחנו מדברים עליה, זה בעצם פיקוח אפקטיבי, לא פיקוח. גם דרך הארנק. מעורבות, תראה. מה לא מאפשר את המעורבות? בן גוריון, אני תמיד ציטטתי את בן גוריון, שאמרו לי, אבל אתה כיו"ר ועדת חוץ וביטחון, או גם כקבינט מדיני ביטחוני, אנחנו מביאים אליכם את התוכניות, אבל מה, אתה לא המומחה, אם אין לכם סיבה מיוחדת, אתם צריכים לאשר את מה שאנחנו מביאים. אז שהייתי יו"ר ועדת חוץ וביטחון, כל הזמן התלוננו על האקטיביות שלי, על זה שאני מנסה להתערב בבניין הכוח של צה"ל, להשפיע. זה היה בהרבה תחומים. דרך אגב, גם בנושא של גילוי הכור הגרעיני בסוריה, שאני כפיתי נדבר על זה. או גם בנושא למשל של פיתוח הגנה בפני טילים, שהיה ויכוח מאוד גדול. כיפת ברזל? כן, בכלל הגנה בפני טילים. כיפת ברזל או אמצעים אחרים. הצה"ל התנגד, ומערכת הביטחון התנגדו לכל הסוגיה של הגנה בפני טילים, עד מלחמת לבנון השנייה. תמיד אמרו שצריך להתמקד בהתקפה ולא בהגנה.
ואני ורוב חבריי בוועדת חוץ וביטחון היינו בגישה הפוכה, שאין הבדל אמיתי בין הגנה להתקפה. אתה יודע, היום כיפת ברזל, היא מגנה על האזרחים, על המדינה, אבל היא מגנה גם על התפקוד של המדינה, שהוא חיוני בשעת מלחמה. היא מגנה גם על בסיסי חיל האוויר, שמהם ממריאים המטוסים להתקפה ונוחתים בהם. היא מגנה על בסיסי הימ"חים, ששם מתגייסים המילואימניקים, או על ריכוזי הכוחות. כלומר, אין הבדל אמיתי בין הגנה לבין התקפה. אז אתה רואה את זה כל הזמן, כן? ואני תמיד ציטטתי את בן גוריון שהתלוננו עליי, שאני מנסה להשפיע. מותר לך לשאול שאלות, אבל לא להשפיע. זה הגישה. אנחנו חייבים לדווח לך, אבל זה לא אומר שהדרג המדיני ישפיע עלינו במשהו, כי אנחנו המומחים, מי אתם? רק בגלל שנבחרתם? אז אני תמיד ציטטתי את בן גוריון, שכתב, ואני מצטט עכשיו כמעט במדויק, אין זה מתפקידו של הצבא לקבוע את בניין הכוח שלו או את דרכי פעולתו. זהו תפקידה הבלעדי של הממשלה בהשגחת או במעורבות הכנסת. לא לומדים את זה בפום. לא לומדים את זה, לא. והאמת שבן גוריון היה היחידי מכל ראשי הממשלות של ישראל, שבאמת התערב כל הזמן, לא במקרים ספורדיים, גם בבניין הכוח, וגם בהפעלת הכוח, וכפה את דעתו על צה"ל, ולא היסס ללכת בניגוד לעמדת הממסד הביטחוני, או הגנרלים, האלופים, וגם הייתה לו עוצמה כזו, שלא העיזו להתנגד גם. מאז בן גוריון, הממסד הצבאי, הוא הלך והתחזק, הממסד הפוליטי, ראשי ממשלות וכנסות הלכו ונחלשו, והדבר הזה הופך לקשה יותר ויותר. אתה כותב מאמר על עניין הגרעין בסוריה, עוד לפני שהתגלה הגרעין, ואתה כותב, כאילו, מאמר באופן גלוי, במערכות, על נושאים סודיים, על נושאים נקרא לזה אם האויבים שלנו יקראו את אותם מאמרים, הם יוכלו ללמוד מזה מידע. אני לא זוכר על נושא הגרעין בסוריה. נראה לי סליחה, אני טעיתי. אתה כותב, אחרי שטיפלתם בגרעין בסוריה, מאמר שנקרא הטיפול המודיעיני בסוגיית גרעין בסוריה. אבל אתה כותב הרבה מאמרים שמזהירים מפני אירועים כמו פלישה של צבא פלסטיני, או מיליציה פלסטינית כזאת או אחרת לגבולות המדינה. באופן כללי אתה כותב גם את הספר הזה וגם מאמרים. כן. אתה לא חושש שגם האויב קורא את המאמרים הגלויים במערכות, או בקומנטרי, או בהארץ? כן, יש חשש כזה. בלי קשר אם הצנזורה תצנזר או לא. יש חשש כזה, אבל בסוף, עדיף הדיון הפתוח על תפיסת הביטחון של ישראל, והביקורתי, גם אם הצד השני חשוף לזה ויכול לקבל רעיונות. אתה יודע, יש ספר נהדר, שתורגם עכשיו לעברית, לפני כבר שנה או שנתיים, שכתב היסטוריון צבאי אמריקאי. שאני הכי אוהב בעולם. בשם ויקטור הנסון, נכון? הוא היה פה בפודקאסט? הוא היה פה בפודקאסט, הוא לא היה בישראל, הוא היה ראיינת אותו מרחוק, ואתה מצטט אותו בתוך הספר. נכון, אז הוא כתב ספר נהדר שנקרא Culture and Carnage, תרבות וקטלניות. כן, בעברית שיבולת תרגמו את זה, המערב יוצא לקרב. לא, ניצחון המערב. כן, יש שתי שמות. כן, ניצחון המערב. ובספר הזה הוא שואל מה סוד העליונות הצבאית של המערב מיוון העתיקה, המלחמות של היוונים נגד הפרסים, באתון העתיקה, ביוון העתיקה, 2400 לפני הספירה, 400 לפני הספירה, 2400 שנים לפני זמננו, ועד עצם היום הזה. והוא טוען קודם כל שיש עליונות צבאית של המערב. הוא מוכיח אותה כן, ואז הוא שואל מה הסוד? הוא אומר, האם הסוד הוא בעוצמה הכלכלית של המערב? הוא אומר, לא, היו גם מקרים, כמו היוונים מול הפרסים, שהצד השני היה הרבה יותר עוצמתי, וחזק מבחינה ועשיר מבחינה כלכלית. האם מבחינה טכנולוגית המערב תמיד צועד קדימה, מדעית, טכנולוגית? הוא מראה, לא, בפתיחת מלחמת העולם השנייה, ליפנים היו מטוסים יותר טובים וטורפדו יותר טובים אלה האמריקאים. זה השתנה תוך כדי המלחמה. אבל בהתחלת המלחמה לא. האם זה אומץ הלב? הוא אומר לא. חיילים אפריקאים, מוסלמים, סינים, יפנים, הוכיחו אומץ לב לא פחות. ובעצם הוא
בסוף מגיע לשני דברים. הוא אומר, יש שני דברים שהם סוד עוצמתו וכוחו של המערב. אחד זה תרבות המלחמה המערבית, שהתפתחה עוד ביוון העתיקה, שהיא תרבות שמחפשת לא ניצחון בנקודות, אלא הכרעה של האויב. ניצחון מוחלט בימינו? ניצחון מוחלט על ידי כיתור הכוחות שלו והשמדתם בשדה הקרב, לא מספיק שהם בורחים, אלא השאיפה להשמדת האויב, לא רק לבריחתו או השתלטות על רכס נוסף. לא אפקטים ומנופים. כן. והדבר השני, זה העוצמה של צבא שמורכב מאזרחים חופשיים במדינה דמוקרטית. שהם גם קצת לא ממושמעים. הולכים מכנסיים בחרו עם החולצה מחוץ למכנסיים. ותמיד מתווכחים ביניהם, ותמיד, כן. ובאמת, הוא ממחיש את זה, הדוגמה הכי יפה בעיניי שהוא נותן, זה הסיפור של אנה אבסיס, מסע הרבבה. הספר שקיים גם בעברית, שכתב קסנופון, ביוון העתיקה, שמתאר איך 10,000 לוחמים יווניים, שכירי חרב, שנקלעו בלב האימפריה הפרסית, והם מקותרים על ידי מאות אלפי חיילים פרסים, לא נכנעים, המפקדים שלהם מוצאים להורג, כן, עשו להם מערב, לא נכנעים, אלא מקיימים איזו מדינה ניידת, בוחרים פיקוד משל עצמם, ממנים בתי משפט, מתווכחים על הדרך, והם מבקיעים את דרכם כל הדרך, דרך כל האימפריה הפרסית, ואחר כך השבטים הפראיים בקפקז, עד שהם כמעט כולם חוזרים בשלום ליוון. למרות שהם נתקלים בצבאות עצומים מהם, והם בלי מפקדים, והם בארץ זרה, בלי שום הספקה. וזה מאוד מאוד ממחיש את העובדה, שהיא חלק מעוצמתנו. העובדה שאנחנו חברה פתוחה. העובדה, אתה יודע, אנחנו תמיד רואים את הוויכוחים, שהם קשים לפעמים, כסימן לחולשה. אז אנחנו קוראים את עצמנו פנימית. רגע דוגמה מלפני המלחמה. עשיתי 3 פרקים עם בריק לפני המלחמה. כן. והרבה מאוד אנשים כתבו לי בתגובות, אוי ואבוי, הוא מגלה שם סודות, הוא מגלה שם את הפגיעות של צה"ל בנקודות מסוימות. בחלק מהדברים בריק טעה, בחלק מהדברים בריק צדק. כן. אבל עצם זה שהוא יכול לפרסם את זה באופן גלוי בפודקאסט, שכל אחד יכול להקשיב לו וגם האויב, מאפשר את הלמידה ואת ההפקת לקחים לפני המלחמה. כן, והרבה אנשים ניצלו בזכות הפרקים של בריק. כן, אני אומר גם בכלל, אתה רואה את כושר האלתור של החיילים שלנו, של הלוחמים, של המפקדים. אתה יודע, והרבה פעמים אנחנו תופסים את הוויכוחים הפנימיים בחברה שהם קשים. הם מכבידים על כולנו, נפשית גם, כסימן לחולשה. הצד השני רואה את זה כסימן לחולשה. אבל מאוד יכול להיות, אם אני לוקח את התיאוריה של הנסן, שמה שאנחנו מרגישים כסימן של חולשה, הוא סימן של בעצם של עוצמה. כאילו בעצם גם בצבא האיראני, גם בצבא הסורי, גם בכל מיני צבאות, יש כשלים מסוימים, אבל בגלל שאף אחד לא מגלה אותם, לא מדווח עליהם, אז הם לעולם לא ישתפרו. לא רק כשלים, אין ויכוח בכלל. והאוטוריטה של המפקדים היא מוחלטת, ואף אחד לא יעז לעשות משהו שהוא לא קיבל אישור או הרשאה מהמפקדים. ולכן, דרך אגב, אחד מהדברים שהנסון מציין את ההבדל, בין צבאות של אזרחים חופשיים, במדינות דמוקרטיות, לצבאות אחרים, שבצבאות אחרים ברגע שהמפקד מת, כולם בורחים. הכל נשבר. שאם הצמרת הפיקודית נעלמת, ובצבאות דמוקרטיים, ברור שהמפקד חשוב, אבל תמיד ממנים ממלא מקום, והחיילים ממשיכים לתפקד, גם אם אין פיקוד, וראינו את זה ב7 לאוקטובר, איך, לא כולם, אבל רוב החיילים, תפקדו באמת בלי פיקוד, בלי הנחיות, בלי זה, נכון, זה היה הרבה פחות טוב מה ש... אבל עדיין החיילים, גם שלא היה הוראות, החיילים ניגשו בעצמם, חלקם הלכו בעצמם לימ"חים, וחלקם הגיעו לאזור בעצמם. עם נשק אישי. ועם נשק אישי מהבתים, כן, זה חלק מעוצמתנו גם. אז בוא נגיע לקור. אתה באותו זמן יושב ראש ועדת חוץ וביטחון כבר, ואתה רואה לאור מה שקורה במלחמת עיראק, השנייה, כן. שלא מצאו בסוף את הנשק הכימי. זאת אומרת, איך יכול להיות שבסוף בעצם אין נשק כימי בעיראק, יש פה איזשהו כשל מודיעיני, גם בישראל כדאי שנלמד מהכשלים של ארצות הברית. אני לא רוצה של ארצות הברית, גם שלנו, כי המודיעין שלנו, אנחנו לא השתתפנו במלחמה בעיראק שנת 2003, אנחנו מדברים עכשיו על שנת 2003, אבל האמריקאים והבריטים כבשו את עיראק של סדאם חוסיין, הפילו את סדאם חוסיין, אבל אנחנו כן המודיעין שלנו, אני בדיוק מוניתי חודשיים קודם ליו"ר ועדת חוץ וביטחון, חודש קודם, ואז גם ליו"ר ועדת המשנה למודיעין, כי זה אוטומטית, יו"ר הוועדה הוא תמיד יו"ר ועדת משנה למודיעין ושירותים חשאיים, ואז גם הערכות המודיעין שהציגו לנו המוסד והאמן, אמרו שלסדאם חוסיין נשארו טילים בליסטיים, בערך 100.
כימיים. עם נשק כימי, ואם הוא יחוש מצוקה, אז זה לא בלתי אפשרי שמדינת ישראל תותקף בנשק כימי, אם הוא ירגיש שסופו קרב והאמריקאים סוגרים עליו בבגדד. והתכוננו, השקענו מיליארדים, הבאנו סוללות פטריוט מגרמניה, ייצרנו מיליוני ערכות מסכות מגן, ערכות אב"ח נגד נשק כימי, וחילקנו, השלמנו את החלוקה לאוכלוסייה, גייסנו מילואים, ובסוף גם ביטלנו לימודים ועבודה, נכנסנו למתכונת חירום. בסוף המלחמה, האמריקאים כבשו את כל עיראק. מסתבר שלא דובים ולא יער. רגע, אז לא קורה אסון, ואתה רוצה לתחקר, לא אסון. מצאו טיל אחד, ולא מצאו מבחנה אחת עם נשק כימי. ולא מצאו אנשים שאמרו שהם טיפלו בזה. כלומר, לא היה. אני אומר, זה מחדל מודיעיני. יטעו פה מדינה שלמה, גם אמ"ן וגם המוסד. אמרו לנו ממש בוודאות שיש, לא היו בטוחים שיפעילו, זה אמרו סבירות בינונית נמוכה, אבל שיש. נושא של נשק להשמדת המונים, נשק לא קונבנציונלי, טעות כזו, אני חייב לתחקר את זה, לחקור את זה. ואז פורצת מהומת אלוהים. כי קודם כל אני הייתי הראשון, לפני שקמו ועדות חקירה דומות בארצות הברית ובריטניה, אמרו לי, אבל לא מת אף חייל. זה לא הייתה טרגדיה. אין אסון. כן, הלכו כמה מיליארדים על ההכנות, ההשקעות, אבל לא מת אף ישראלי, אז למה צריך לחקור? אמרתי, רגע, אני צריך לחקור כשל רק שהוא גרם לטרגדיה, שיש אסון? לא עדיף לחקור כשלים לפני שהם מובילים לאסון? לא עדיף ללמוד ולהפיק לקחים לפני שיקרה אסון? לא מקובל עליי שצריך לחקור רק אחרי שיש אסון. הרי אותם כשלים לפעמים גם נגמרים בלי אסון. וחשוב ללמוד אותם גם אז. ואני מקים ועדת חקירה בכנסת, שבאמת לא הייתה כדוגמתה. יש לכם כלים לחקור? כן, אנחנו ועדת משנה, בעצם הפכתי את הוועדת משנה לוועדת חקירה, קבעתי שכולם צריכים להתייצב, להעביר לנו מסמכים, ואנחנו נראיין את כולם ונחקור. והתחילה מלחמת עולם מסביב לעניין הזה. והיה הבדל תהומי בגישה של שני הגופים העיקריים הנחקרים. המוסד בראשותו של מאיר דגן קיבל את זה בהבנה, ואמרו מהרגע ראשון נשתף פעולה, גם אריק שרון כראש ממשלה, ממש נתן לנו גיבוי, אמר, אני גיבה את ההחלטה שלי להקים ועדת חקירה לכשל המודיעיני בעיראק בעקבות מה שקרה, ולעומת זה צה"ל, וגם שר הביטחון, הרמטכ"ל, ראש אמ"ן, יצאו נגדי למלחמת עולם, בטענה שלא היה מחדל, ובכל מקרה גם אם היו תקלות, אז הם בודקים את עצמם, שנמתין לתחקירים שלהם, והתחילה מלחמת עולם מסביב לעניין הזה. ואני מתאר את זה בספר, היו רגעים דרמטיים. הרגע המפורסם זה אתה ופרקש, ופרקש היה ראש אמ"ן? לא, זה אחר כך, אני קודם מודיע את זה למופז, ואז מופז דופק מולי על השולחן, ואומר, אני לא אתן לך לפגוע בצה"ל, אני כל חיי הקדשתי לצה"ל, 30 וכמה שנים, אני לא אתן לפוליטיקאים עלובים בכנסת לפגוע בצה"ל. אני אומר לו, מה? פוליטיקאים עלובים בכנסת, זה התפקיד שלנו כוועדת חוץ וביטחון. הרי גם בארצות הברית, חברי ועדות הביטחון והמודיעין, או בגרמניה או בבריטניה, הם לא כולם אלופים וגנרלים. הם פוליטיקאים שנבחרו. ככה זה בדמוקרטיה, פוליטיקאים נבחרים, מפקחים על הגאונים האלה במשרד הביטחון ובכל מקום אחר. זה השיטה הדמוקרטית, לא רק בארץ. קיצור, אני נכנס איתו לדו-קרב קשה, ולמחרת היום, שרון מגיע לוועדת חוץ וביטחון, ובתחילו ורחימו, לפני שאני מודיע פומבית על הקמת ועדת החקירה, אני מודיע את זה לשרון. ולהפתעתי הוא דווקא מתייחס לזה בחיוב. ואומר, אני חושב שאתה צודק, אי אפשר להסתפק בתחקירים של אמ"ן והמוסד על עצמם, טוב שיהיה גוף חיצוני שיבדוק אותם כמו שצריך. ועדיין, בוגי יעלון כרמטכ"ל, פרקש כראש אמ"ן, יצאו נגד מלחמת עולם, הם טענו שאין לי סמכות חוקית להקים ועדת חקירה, כי בישראל, אני מתאר את זה בספר גם, שלחו לי את הפצ"ר להסביר לי שאין לי סמכות חוקית. התת אלוף פינקלשטיין, או שהוא היה אז אלוף, ואחר כך נהיה שופט. אמרו, תראה, יש 3 סוגים של ועדות חקירה בישראל, מעוגנות בחקיקה. ממלכתית? ממלכתית, שזה בעצם הממשלה מעבירה את הסמכות לבית משפט עליון, לנשיא העליון להקים.
ממשלתית שהממשלה מקימה בעצמה, ופרלמנטרית שהכנסת מקימה, אבל יש פרוצדורה של מצביעים על זה במליאת הכנסת, לפני זה ועדת הכנסת צריכה להמליץ. אבל לא כתוב בשום מקום שראש ועדת חוץ וביטחון יכול לדעת עצמו להקים ועדת חקירה, ועוד למנות את עצמו כיושב ראש שלה, כי באמת מיניתי את עצמי כיושב ראש. אז אני אומר לפצ"ר, אני מסכים איתך שלא כתוב בשום מקום, אתה יודע למה? הוא אומר לי, למה? אמרתי, כי זה כל כך ברור מאליו שלא צריך להיות כתוב. הרי כל ועדות משנה שלנו זה ועדות חקירה, אז אני מקים עכשיו ועדת משנה ספציפית, תתייחס לזה כך, לבדוק את הכישלון המודיעיני בעיראק. קיצור, אני התעקשתי, והם התעקשו, בסוף הם הופיעו, לא הייתה להם ברירה. העובדה ששרון, כראש ממשלה נתן לי גיבוי, בסוף לא אפשרה להם למרוד יותר מדי, ותוך כדי החקירה של הכישלון המודיעיני בעיראק, אני מבין שהכישלון הוא עמוק מאוד. הוא נובע מהסיבה שאין לנו דוקטרינת מודיעין לעניינים של גרעין ועניינים בלתי קונבנציונליים. והמודיעין שנדרש, ההתייחסות המודיעינית לעניינים של נשק בלתי קונבנציונלי, היא אחרת לחלוטין מה שההתייחסות המודיעינית לצבאות או ארגוני טרור. כי גם פעולות ההסתרה, הרי סדאם חוסיין קונה טנקים, אז או מטוסים, הוא מציג אותם במצעד הצבאי שלו לראווה מול כל העולם, והאזרחים שלו, וגם מטיס אותם בשמיים. שהוא מייצר נשק כימי, הוא מחביא אותו, שאף אחד לא יראה. כי זה, הוא לא רוצה להפוך לעבריין בינלאומי. או שהוא ניסה לפתח את הפצצת אטום שלו בכור העיראקי, אז הוא הסווה את זה ככור לצרכי מחקר, כמו שהאיראנים עושים היום. לכן אני מגיע למסקנה שצריך לפתח בכלל חשיבה, דוקטרינה אחרת לעניינים בלתי קונבנציונליים. ותוך כדי הדבר הזה, אנחנו מדברים כבר על סוף שנת 2003, תחילת שנת 2004, זאת בדיוק התקופה שכולם מתחילים להסתכל על פרויקט הגרעין האיראני, שהתקשורת הבינלאומית חושפת, מעניין מי נתן לה את זה, תמונות לוויין של המתחם הענק שבונים בנתנז או קשן, באמצע בין נתנז לקשן, מתקן ההשערה המרכזי, ומתחיל כל הסיפור של הגרעין האיראני. ואני מגיע למסקנה, וכולם מסתכלים על איראן, שלא רק באיראן צומח לנו פרויקט גרעיני, אלא גם בסוריה. אין לי עובדות, אני מגיע למסקנה שבסבירות גבוהה, סוריה מנסה ללכת לגרעין. וזה כמובן מסקנה מחרידה. וזה ממוסמך. זה ממוסמך, כותב את זה במסמכים. אני משחרר מכתב, בגלל שהנושא נראה לי כל כך דחוף, אני כותב מכתב לשרון כיו"ר ועדת חוץ וביטחון, תחת הכותרת מחדל מודיעיני בסוריה או משהו כזה, ואני קורא לו, אני אומר לו ייתכן מאוד שמתפתח פה מחדל מודיעיני חמור, ואני קורא לו לקיים דיון בעניין, וכמה חודשים אחר כך, בדוח הסודי שלנו, הוצאנו את הדוח של הוועדה, ועדת החקירה, היה דוח פומבי, הצגנו אותו בכנסת, הוא זכה דרך אגב לתעודה עולמית, כותרת ראשית בניו יורק טיימס, כי רק אחרינו הקימו ועדות חקירה דומות בארצות הברית ובריטניה. אז הדוח שלנו גם יצא ראשון, והיינו מאוד גאים בכך. וגם התקשורת נהנתה להתנגח בבוש. כן, כן, כן. זה עזר. כן, התקשורת, זה היה כותרת ראשית בניו יורק טיימס, אני זוכר עם תמונה גדולה, ובכל העולם, ובדוח הסודי, שיצא רק ב9 עותקים, יש פרק שלם, שהכותרת שלו זה סבירות גבוהה לגרעין בסוריה. ובו אנחנו מסבירים למה אמן והמוסד לא רואים את זה, ולמה אנחנו חושבים שיש בכל זאת, ואיך אולי זה מוסתר, ואיך צריך לחשוף את זה, ואנחנו מזהירים שאנחנו מסתכלים על איראן, ומנסים למנוע מאיראן נשק גרעיני, והעולם מנסה, אבל יכול להיות שפה קרוב יותר צומחת לנו פצצת אטום אצל אסד. וכדי שלא יתעלמו, כי הם לא ראו את זה, המוסד והאמן לא ראו את זה, אין שום מסמך, אתה יודע, מנסים היום לטשטש את ההיסטוריה, הנה אני אומר כאן, הרי בסוף שיש מסמכים, אי אפשר לטשטש את ההיסטוריה. אין המסמכים הראשונים במדינת ישראל, על האפשרות של נשק גרעיני בסוריה, של פרויקט גרעין בסוריה, הם מסמכים בחתימתי
שני מסמכים, אחד אני חושב באפריל 2004, מכתב לראש הממשלה שרון, והשני כמה חודשים אחר כך, הדוח הסודי עם הכותרת המשנה של סבירות גבוהה לנשק גרעיני בסוריה, לפרויקט גרעיני בסוריה. אין שום מסמך אחר, לא של אמ"ן ולא של המוסד, שמתריעים בפני ראש הממשלה או ראשי מערכת הביטחון שמשהו כזה מתפתח. היום מנסים להגיד, כן, היו דיונים, חשבנו על זה, מישהו העלה את האפשרות, אבל לא הסקתם את שום מסקנות. ואז, מאחר שאני מכיר את היהירות והשחצנות ואת הזלזול שלהם בפוליטיקאים כמוני, כולם מי אני, סמל ראשון בגולני הייתי. אני מחליט כדי לא לתת להם להתחמק, שכל 4 חודשים ראש המוסד וראש אמ"ן יוזמנו לדיון מיוחד בוועדת המשנה רק על הסיפור של הגרעין בסוריה. כדי שהם לא יוכלו להתחמק. הם צריכו לדווח לנו מה חדש, אם יש נתונים חדשים, מה הם עושים בעניין הזה, ולהתווכח איתנו גם. כי כל הוועדת משנה קיבלה את עמדתי. עמדתי כבר הומצאה על ידי כל חבריי בוועדת משנה למודיעין בכנסת. אפילו יוסי שריד, נכון? יוסי שריד לא היה חבר בוועדת משנה. לא היה חבר בוועדת משנה. כך שהוא לא היה מודע לכל העניין בשלב הזה. ואני מתאר בספר את הפגישות הראשונות. בקיץ 2004. ראשון נכנס האלוף פרקש, ראש אמ"ן, בן אדם אינטליגנטי, רציני, ראש אמ"ן. גם איש מודיעין? לא, הוא לא בא מהשדה. נכון, איש מודיעין רציני. חליוה נגיד הגיע מהשדה. לא, הוא צמח באמ"ן. הוא היחידים בין ה-17 האחרונים, אני זוכר נכון. אני מציג את התזה, למה אנחנו חושדים שיש פרויקט גרעין סודי בסוריה, ושאני מסיים בפתח הדיון להציג את זה, הוא עונה לי כך. אדוני הפילוסוף, אתה מבין שזה... הרמה ל... זה בלגלוג, אדוני הפילוסוף. כן, כלומר, אתה פילוסוף, אתה לא איש צבא. אדוני הפילוסוף. מודיעין זה מקצוע. צריך להיות מקצוען במודיעין כדי להבין שמה שאתה אומר לנו הוא בלתי אפשרי. אתה פילוסוף. ואז הוא אומר לי, אני מודיע לך כראש אמ"ן, א', שאין פרויקט גרעין בסוריה, וב', שאם היו מנסים להקים דבר כזה, היינו מגלים את זה באופן מיידי. ואני קצת נפגעתי, אדוני הפילוסוף, וזה כאילו, מה, צריך להיות מקצוען, יעני, אתה לא מקצוען, מה אתה מעיר לנו המקצוענים? מי אתה? אני עונה לו כך, זה הכל מתואר בספר, זה באמת רגע דרמטי. אדוני האלוף, אני לא מקצוען במודיעין, ואני לא אלוף בצה"ל, אני אפילו לא קצין. אני כולה הייתי סמל ראשון בגדוד 12 בגולני. אבל במקרה, אני דוקטור לפילוסופיה. ואתה יודע מה? צריך להיות מקצוען בפילוסופיה, כדי לדעת להטיל ספק. וכפילוסוף אני מטיל ספק גדול ביהירות ובשחצנות שלכם. ואני מזהיר אותך, שאם אתם תתעלמו מהביקורת שלנו ומההערות שלנו, יכול להיות שהיא מתפתח בסוריה מחדל מודיעיני, שיהיה יותר חמור מהמחדל של שנת 73, כי סוריה, כולכם מסתכלים על איראן, וסוריה תופיע עם פצצת אטום, בלי שאנחנו נדע על זה, ובלי שנהיה מסוגלים למנוע את זה. יוצא ראש אמ"ן, נכנס ראש המוסד מאיר דגן, עם הסגן שלו תמיר פרדו, ועוד כמה אנשים, ראש אגף המודיעין שם וזה. אני מציג את אותה הצגה. עכשיו, תראה כמה דברים שונים. אומר לי מאיר דגן, אני אומר לך ביושר, אנחנו לא רואים כלום. אנחנו לא רואים תוכנית גרעין בסוריה, אנחנו לא רואים שום סימנים לכך. התייעצנו עם האמריקאים, עם ה-CIA, ועם הבריטים, ועם הצרפתים, וגם עם אמ"ן שלנו, ואף אחד, כולם חושבים שאין כלום. אבל, חלילה לי, כראש המוסד, להתעלם מהזרה של ועדת משנה למודיעין בכנסת, שמזהירה אותנו שייתכן שצומח לנו פה מחדל מודיעיני. אנחנו נכין תוכנית מיוחדת, אנחנו גם נציג אותה בפניכם, לשמוע את ההערות שלכם, איך לברר מודיעינית בצורה טובה יותר, אם יש או אין תוכנית גרעין בסוריה. אני מעריך שזה ייקח לנו בין שנה לשנתיים, להגיע ליכולות מודיעיניות, כי אנחנו גם אמרנו איך אנחנו מניחים שזה מוסתר בסוריה, למה לא רואים את זה, כדי שנוכל לתת תשובה יותר טובה אם יש או אין. זאת התייחסות רצינית. לא מזלזלת.
מי אתם? אני מקצוען, מי אתם? ובאמת, אני גם עזרתי לו לקבל איזו תוספת תקציב לטובת התקצוב של התוכנית הזו. שוחחתי עם שרון ועם נתניהו שהיה שר אוצר, ודאגנו שהמוסד גם יקבל איזו תוספת כדי לממן את התוכנית הזאת. ובאמת המוסד בסוף, בזכות הדבר הזה, עלה על הכור בסוריה שהושמד בשנת 2007. זו דוגמה, דרך אגב, אני חושב חריגה בהיסטוריה, אני לא מכיר, אני לא היסטוריון של המודיעין, אבל אני לא מכיר עוד דוגמה, שוועדה בפרלמנט כלשהו, הייתה הראשונה להזהיר ולהתריע, ובעצם לחשוף תוכנית גרעין או תוכנית צבאית משמעותית במדינה אחרת. לצערי, דרך אגב, הצנזורה אישרה לפרסם את כל הסיפור וגם חלק מהמסמכים ב-2018. זה הופיע בחדשות ערוץ 12, עשו על זה תוכנית של 20 דקות, בלב מהדורת החדשות, על הסיפור הזה, איך ועדת משנה בכנסת התריעה, ואמן זלזל, והמוסד לקח את זה ברצינות, והאמן זלזל. עמית סגל הכין את הכתבה הזאת, אבל מאז אתה רואה שהממסד הצבאי, וגם העיתונאים כמעט מתעלמים מזה, שמדברים על הכור בסוריה, את העובדה המכריעה, שמי שהצביע לכיוון, שמי שהצביע על הסכנה, שמי שהתריע, הייתה ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, כל העובדה הלא נעימה הזאת, שכאילו הפוליטיקאים במקרה הזה, הם אלה שהובילו, הם אלה שהתריעו, הם אלה שצדקו, כל הדבר הזה, אף אחד לא אומר שלא היה, אבל מעלימים אותו פחות או יותר, לא מדברים עליו בהקשר של החיסול הכור הגרעיני בסוריה. ועולם כמנהגו נוהג, זאת אומרת, היחסים בין הצבא לבין פיקוח הפרלמנטרי פשוט חזרו נכון, כן, אני לא יכול להגיד שהם משופרים, כן. אני יכול להגיד בצער שגם הקבינט המדיני-ביטחוני וגם הכנסת לא מצליחים בדרך כלל להוות משקל נגד ולפעול בצורה פרואקטיבית, כמו שאני חושב שפעלנו בתקופתי כיו"ר ועדת חוץ וביטחון. נגיד היה חבר קבינט, לא נגיד את שמו כדי שלא ייכנסו לפוליטיקה, אבל זה היה חבר קבינט לפני מעל עשור, שדיבר עם הח"כים, לגבי המנהרות מעזה. ואמרו, מה פתאום? הוא מדבר עם הח"כים, והוא מקבל מודיעין מהשטח ישירות, ולא דרך התיווך של אמ"ן. כן, זה אחד הדברים הכי חמורים, דרך אגב. אני חושב, לא חשבתי על זה בזמן אמת, אבל שאחד הדברים שצריכים לדרוש בקבינט המדיני-ביטחוני, וגם ועדת חוץ וביטחון, שבכל דבר מז'ורי, שצה"ל מציג תוכניות למלחמה למשל, או שרוצים להצטייד במטוסים חדשים, או מציגים תוכנית חומש חדשה, עם דגשים אסטרטגיים, שצה"ל ומערכת הביטחון יביאו גם עמדת מיעוט. הרי בטוח בצה"ל היו גם אנשים שהטילו ספק, או חשבו אחרת, שיזמנו את אותו תת-אלוף בחיל אוויר, שחשב כמוני, שצריכים לקנות עוד מטוסי F-15 חדישים, F-15EX, ופחות מטוסי חמקן, F-35, שיזמנו גם אותו לוועדת ההצטיידות. זה נוהל שלא קיים, הייתי שוקל להניג נוהל כזה. או ירידה לשטח, זאת אומרת... כן, אני רוצה להגיד לך כן, זה בעיניי באמת חוצפה. או נגיד אם היה... בסוף אתה כחבר כנסת, כשדיברנו לפני כשנתיים, היה לך צוות של 3 אנשים, אני חושב, 3 יועצים, אחד מהם הוא גם על תקן סוג של נהג. אם היה, אתה יודע, הייתי לפני כמה שנים בסיור בסנאט האמריקאי, יש לכל סנאטור שם צוות של כמעט 100 איש, שיכול לחקור, ואחד יכול להיות הוויסלבלואר, שזה הטלפון שלו חשוף בציבור, מי שרוצה לדבר איתו על עניינים ולהדליף לו מסמכים. יש להם גם מגייסים כוח אדם ברמה, יש להם דוקטורים ופרופסורים בצוותים שמייעצים להם בכל מיני דברים. יש להם תקציב בשביל, עכשיו צריכים לעשות איזה מחקר משפטי, או מחקר אחר. כן, לוקחים את זה ברצינות, כן, לוקחים את זה ברצינות, והיה ראוי ללכת לכיוון הזה גם בישראל. חבל. אולי הדבר הכי, אתה יודע, מז'ורי, שבסוף לא הצלחת למנוע. כתבת מאמר בקומנטרי 1998, מה יקרה כשהצבא הפלסטיני יפלוש לישראל, ממש תיאור של 7 לאוקטובר, אני אצטט פה איזה משהו בתוך המאמר, זה... היום זה מאוד מאוד עצוב, גם, אני חושב גם, אז חזית איזה, בסדר. כן, הוא מביא פה חלק מהמאמר, כן. כן, נכון.
אחת מהנחות היסוד שבבסיסי הסכמי אוסלו הוא שכניסתו של כוח פלסטיני קל לשטחי יהודה ושומרון ועזה אינה צופנת בחובה איום אסטרטגי על מדינת ישראל. זאת מאחר שהכוח הפלסטיני האמור בטל ב-60 בהשוואה לכוחו האדיר של צה"ל. מטרת המאמר היא לבקר הנחה זו. ניתוח דרכי פעולה אפשריות הראה כי פריסתם של כוחות פלסטינים בקרבה מיידית לעורף הישראלי עלולה להופכם לגורם מכריע בעת התלקחות אזורית. אם וכאשר תתרחש פריצה מהירה של טויוטות, סתם טויוטות אני מוסיף עכשיו, של הכוחות הללו לעבר מרכזי עצבים של העורף האזרחי והצבאי של ישראל. נכון, זה מאמר שפרסמתי בשנת 98, עוד לא הייתי חבר כנסת, הייתי מרצה לפילוסופיה באוניברסיטה. כתבת בקומנטרי, שזה כתב עת אמריקאי. גם בנתיב, יצא בעברית, בנתיב, כתב עת אסטרטגי בישראל וקומנטרי בארצות הברית. ובמאמר הזה, זה כמעט נבואי, כן, אני מזהיר, אני אומר, תראו, אני לא רוצה לדבר על מעשה טרור. בוא נתייחס... אתה מדבר על פלישה. מאחר שיש פה כוח פלסטיני מאורגן, שזה כוחות של ערפאת והרשות הפלסטינית, עם עשרות אלפי לוחמים, ויש פה גם כוח של החמאס, שאז עוד היה יותר חלש, אבל שיכול לסייע לו, שגם זה כוח מאורגן. יכולה יום אחד להיות פלישה, המרחקים כל כך קצרים, שאם הכוח הזה יפלוש לא חלקו, אלא אלפים, אם תהיה לנו פלישה של אלפי לוחמים פלסטינים, בלמשל 50 או 100 נקודות לתוך הארץ, הצה"ל לא יוכל להגיע בזמן, והתוצאה תהיה שיכבשו שכונות בכפר סבא ובשדרות, ויקחו מאות בני ערובה, ותיווצר פאניקה נוראית, וישתלטו גם על צירים מרכזיים, ואפילו יוכלו להגיע לתחנות כוח או שדות תעופה שלנו, כי המרחקים מאוד קצרים. והזהרתי שלא תהיה לנו התראה, כי אין חסינות בפני הפתעות, שזה יכול לבוא בהפתעה, ושאם זה יקרה בנקודה 1 או 2, הצה"ל יוכל להגיע מהר, אבל אם זה יקרה ב50 או 100 נקודות, אין סיכוי שהצבא יגיע לכל הנקודות, ויטפל בזמן בכל הפרצות, ולכן תהיה פה טרגדיה, שיכולה להוביל ממש לסיכון קיומה של ישראל, או לפחות לפגיעה חמורה מאוד בעורף הישראלי, גם הצבאי וגם האזרחי. ואפילו הצעתי הצעות איך להקים האמת, אני עכשיו חיל מצב. אני עכשיו חייל באחת ההצעות שאתה הצעת אז, אף אחד לא הקשיב. כן. אז עכשיו קצת מקשיבים, אני אצטט שוב, אולם עלייה וקוצבה, להבדיל מהחזיתות החיצוניות שבהן יש לכוחות המילואים שהות של 24 שעות ויותר להתארגנות, תוך בלימת והאצת האויב על ידי הכוח הסדיר וחיל האוויר, קרבתם היתרה של הכוחות הפלסטינים ליעדים במרכז הארץ, מחייבים את הכנסת הכוחות החוסמים פעולה תוך לא יותר משעה שעתיים. מכאן שהפתרון צריך להתבטא בהקמתם של צוותי מילואים קטנים, קלים וזריזים, שיאורגנו על בסיס מקומי, מענה א' בקיבוצים, ומענה ב' מיליציות משמר של חיילים ותיקים בגילי 35 פלוס, להלן אני, אוגדה 96 שהוקמה היום. שהנשק בבית, ואז לא צריך ללכת לימ"ח, פה כבר נאמר הציטוט כמובן. כן, אז כן, ראיתי את זה, את הסכנה ב-98, כתבתי את המאמר, להפתעתי, אני אומר את זה לטובה, סגן הרמטכ"ל דאז עוזי דיין והאלוף בריק, קראו את המאמר והזמינו אותי לפגישה, לשחח על המאמר, וחודש אחר כך הוזמנתי לראשונה בחיי לכנסת, לא הייתי עוד חבר כנסת, עוד לא הייתי פוליטיקה, כן, התרגשתי מאוד, הוזמנתי לוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, קראו לדיון תסריט שטייניץ, על התסריט הבלהות הזה, שמתאר פלישה של אלפי לוחמים פלסטינים מעזה ומיהודה ושומרון ללב הארץ. מי שרצה לזלזל, דרך אגב, קרא לזה בזלזול תסריט הבלהות של דוקטור שטייניץ. והגעתי לוועדת חוץ ביטחון, והרציתי במשך 2-3, ועניתי לשאלות, למה אני חושב שהצבא הפלסטיני, אז אני מדבר בעיקר על הכוחות של ערפאת, אבל אין הבדל, זה חמאס, ערפאת, עקרונית, זה יכול לבוא גם מהכוחות של הרשות הפלסטינית. זה כוחות יותר חזקים בשביל חמאס. מה? אז, כן, היום, לא, כן. היום? קשה לדעת, לחמאס יש מבנה צבאי לא, אני אומר, הכוחות הפלסטינים של היום, שוב, בלי חשיפה לשום מקור מודיעיני, שריוניות קלות כאלה יש, רכבים יותר טובים מהטויוטה המסכנה כן, מצד שני אין להם כמויות עצומות של טילים ורקטות. בסדר, לא, אבל פלישה קרקעית רגילה. כן, כן, הם מסוכנים, אני מסכים איתך, הם מסוכנים. הם מסוכנים. מכונות ירייה מאגים, אני מאמין שיש להם. הם מסוכנים. זה לא מידע סודי. אני בהחלט חושב שזה סכנה שצריך לטפל, בסיכון שצריך לטפל בו.
אבל אני כותב את המאמר, ואני מגיע פעם ראשונה בחיי לכנסת, לוועדת חוץ וביטחון, שכמה שנים אחר כך אני נהיה היושב ראש שלה. וכמובן, גם במהלך כהונתי כיו"ר ועדת חוץ וביטחון, כל הזמן התרעתי בפני הדבר הזה, וכולם חשבו שאני מגזים. הוויכוח שאני מתאר פה בספר, בפרק הזה, שנקרא כאשר הצבא הפלסטיני יפלוש, זה הוויכוח בשנת 2014, מבצע צוק איתן. 5 שרים, שבועיים כבר חלפו, יורים על כל המדינה, פעם ראשונה יורים על ירושלים מעזה, בן גוריון נסגר אז במבצע צוק איתן, נסגר נדמה לי לשבוע או שבועיים, כי טילים נפלו באזור, והמערכת מתייחסת לזה כמו עוד מבצע. ואני טוען מהיום הראשון שיורים טילים על כל המדינה, וזה לא רק כבר תקרית גבול, ושבן גוריון נסגר, זה מלחמה. ואסור להתייחס לזה כעוד התגוששות או עוד מבצע מקומי. בוא ניקח שוב ציטוט, כי זה הכי חזק. אתה אומר, ביוני 2006, בראיון לערוץ 7, בסופו של דבר ניכנס לרצועה, השאלה היחידה היא, האם הכניסה תהיה לפני שיקרה אסון או אחריו? הגיע הזמן למבצע חומת מגן 2 כדי לעקור את הטרור מהשורש. נכון, אז הוויכוח הזה חוזר על עצמו ב-2011 ו-2012, ומגיע לשיא ב-2014. נכון, תצטטתי מההיסטוריה העתיקה. כן. אתה אומר, אז הנה, ב-2014, בזמן, נכון, צוק איתן. כן. צריך לכבוש את עזה ולהסיר את כל האיום. לבני עונה, אסור להתרגש יותר מדי. ליברמן, אמן טעה בהערכות שלו עד עכשיו, צריך לכבוש את עזה. לפיד, אני מתנגד לכל כניסה קרקעית. נכון. אז על זה היה ויכוח גדול ב-2014. ליבני קצת שינתה את עמדתה אחרי כמה שבוע או שבועיים, והיינו 5 שרים שטבענו שיגישו לנו תוכניות לא רק למהלומות נגד, למה שקראו גביית מחיר מהחמאס, אלא להכרעת החמאס על ידי כיבוש קרקעי, או של כל עזה, או לפחות של צפון עזה. בנט, ליברמן, גלעד ארדן, ציפי לבני, השם המפתיע. ממש שינתה. כן. ואנוכי. אני הייתי אז משקיף בקבינט, באותה תקופה, ונתניהו נותן הוראה לצה"ל להציג אופציה של השתלטות על עזה. ואני גם אומר כל הזמן, אני אומר, תראו, יש פה בעיה אמיתית. מקימים פה צבא בארץ ישראל המערבית. זה מנוגד לא רק להסכמי אוסלו, אלא לכל תפיסת הביטחון, דוקטרינת הביטחון של ישראל עוד בתקופת בן גוריון. מעולם לא הסכמנו שיהיה מערך צבאי משמעותי בארץ ישראל המערבית, והנה זה קורה לנגד עינינו. עכשיו, אני מזכיר לך שאז החמאס לא היה כל כך חזק. אז היו להם איזה 9,000 או 10,000 לוחמים, לא 40,000 כמו שהיה להם בפתיחת האירוע הזה. גם לא היה להם את כל המנהרות, את כל כלי הנשק, הם היו... ומגיע אותו לילה מפורסם, כי המצגת הזאת הודלפה, ומגיע צה"ל וכל מערכת הביטחון, דיון בקריה, בוגי יעלון שר ביטחון, גנץ רמטכ"ל, אייזנקוט נדמה לי כבר סגן רמטכ"ל, ואחרים, ומציגים את המצגת. והמצגת הזאת היא כל כך מבהילה, הם מזהירים לא להיכנס לעזה. כי אלפי הרוגים. כי לא, הם מדברים על 500 הרוגים לצה"ל, על כיבוש, אני חושב שזה לא היה כל הרצועה, אלא רק החלק הצפוני, אבל יכול להיות שאני טועה, 500 הרוגים, אלפי פצועים, אבל הם אומרים, לא רק שנשלם ב500 הרוגים ממיטב בנינו, אלא שהמצב אחר כך יהיה גרוע יותר. ראשית, אנחנו נצטרך להשתלט על עזה ונצטרך לממן את החינוך והבריאות והשיטור, ובמשך 2-3 זה עלויות של עשרות ומאות מיליארדי שקלים על חשבון מדינת ישראל ואזרח ישראל. שנית, מצרים וסוריה יבטלו את הסכמי השלום בסבירות גבוהה, כלומר גם נאבד את הסכמי השלום שכבר יש לנו. ושלישית, וזה הנימוק הכי מעניין, עדיף שהחמאס יהיה בעזה, כי אם נכריע אותו, אז יהיו כל מיני ארגוני טרור קטנים, נקודתיים, ולא יהיה לנו עם מי לשחק את משחק ההרתעה. כן, שאנחנו גובים מחיר, ואז הוא מורתע ומשתלט על השטח, יהיה כאוס, והכאוס הוא עוד יותר בעייתי מבחינתנו. לכן עדיף להשאיר את החמאס על כנו, ולא לשלם את המחירים האלה. ובסוף הערב, אני מתאר את זה בספר, אחרי שכולם שומעים את המצגת, באמת מצגת תבהלה. טוב, זו מטרתה. כן, זה כנראה מטרתה. אז נתניהו שואל את כל השרים שהציעו חברי הקבינט, אם הם רוצים הצבעה, כי כבר ברור שאין רוב,
באמת זה כמעט בלתי אפשרי שקבינט ישלח את הצבא בהתנגדות כזאת גורפת, גם של שר הביטחון וגם של הרמטכ"ל וסגן הרמטכ"ל ואלוף הפיקוד והשב"כ וכולם. וגם מי שלא רוצה להילחם, אתה אומר לו תילחם בכפייה, זה לא עובד. זה קשה. ונתניהו שואל את כולם, אז כולם עובר אחד אחד, כולם אומרים אנחנו רוצים לחשוב על זה עוד פעם, אוקיי, היו פה נתונים שלא... ואליי הוא לא פונה, כי אני לא חבר, אני רק משקיף. היינו ברוטציה בתוך הליכוד, אני באותם חודשים הייתי משקיף. באותה חצי שנה. ואז אני מרים את היד, ואני אומר לו, סליחה, ראש הממשלה? סליחה, נורא מצטער. אין לי זכות הצבעה, זה המעמד של משקיף, אבל יש לי זכות הבעת דעה. טוב, יובל, מה אתה רוצה להגיד? אומר, עם כל הכבוד, אני עדיין חושב שצריך לכבוש את עזה ולהכריע את החמאס. כי בעתיד זה יעלה לנו יותר ביוקר. כי אנחנו גם צריכים לגדוע את התהליך של בניית צבא פלסטיני, עם כוח גם פשיטה קרקעי וגם כוח רקטי משמעותי, זה הולך וגדל משנה לשנה. ככל שאנחנו מתעכבים בלמנוע את זה, בסוף זה יתפוצץ עלינו יותר בגדול, המחיר בסוף יהיה יותר גדול. ושנית, אמרתי גם בחינה אזורית. אי אפשר שאנשים רואים שיורים טילים, ומאות אלפי טילים על תל אביב ועל ירושלים, על אשדוד ואשקלון ובאר שבע, על כל המדינה כמעט. ואנחנו מתייחסים לזה כמבצע. גם הסורים, גם חיזבאללה, גם האיראנים צריכים להבין שיורים טילים על מדינת ישראל, זאת מלחמה. זה לא איזו התגוששות שאנחנו גובים מחיר יותר גבוה. זה חייבים להבין, השמיים צריכים ליפול על מי שיורה טילים על מדינת ישראל. וכמובן, נשארתי בודד בעמדתי בסוף הדיון הזה, והיום גם אני לא הייתי בטוח שאני צודק, כי זה באמת קשה, באים כל מערכת הביטחון באה ואומרת לך שאתה טועה. בשבת בבוקר. כן, והיום ברור שהיה עדיף לעשות את זה אז, ולשלם את המחירים אז, כי הם בינתיים הפכו מ10,000 לוחמי חמאס ל40,000, ומרקטות כאלה לרקטות כאלה, ומכוח כזה לכוח כזה, וכמובן הפתיעו אותנו באותה שבת שחורה של 7 לאוקטובר. כן, טוב, אתה מתאר את הסצנה שהייתה בכל בית, ששמעתי את ביתי יערה, צועקת לנו מהקומה התחתונה, אמא, אבא, מלחמה, כשהדלקנו את הטלוויזיה כבר דיווחו על שיגורם של מטחים כבדים, כל אחד זוכר את הבוקר הזה. זה היה בוקר מחריד. אתה אבל אומר, משהו נוסף האחרון לנושא הזה, זה שיחד עם זאת, גישתי הייתה תמיד שעלינו לפעול למניעתו של משבר הומניטרי בעזה. זאת, בין אם החלטנו למוטט את שלטון חמאס, ובין אם אפשרנו לו, לעת עתה, להמשיך ולשלוט ברצועה. לכן תמכתי לאורך השנים בהספקת מים וחשמל לרצועה, וגם בהכנסת הכסף הקטרי לטובת תשלום משכורות לפקידים, במטרה לאפשר לעזתים לייבא מישראל ומחול מזון, תרופות ומוצרים חיוניים אחרים. למה? תראה. היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו. אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס. כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס, כאן למטה, ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם. בלי הכסף הקטרי, הרי הכסף הקטרי החליף את הכסף של הרשות הפלסטינית.